ברוכים הבאים, תודה רבה שהגעתם לכנס מכון אהרון, הכנס השנתי שלנו. גם השנה יש לנו תוכנית מעניינת, עם הרבה דוברים מאוד מעניינים, הרבה נושאים מאוד חשובים, בכלל תקופה מיוחדת ומאתגרת, ואני מיד ללא עיכוב נוסף מזמין את פרופסור רפי מלניק, נשיא אוניברסיטת רייכמן. רפי, בבקשה. ערב טוב לכולם. שלמה דוברת, מייסד ושותף כללי קבוצת ויולה, יושב ראש מכון אהרון למדיניות כלכלית, פרופסור אמיר ירון, נגיד בנק ישראל, מר אבי טיומקין, אני לא ראיתי אותו, הוא היה אמור להיות, אבל איננו, בכל אופן על שמו הבית ספר לכלכלה, רב אלוף מיל גבי אשכנזי, לשעבר שר החוץ ורמטכ"ל ה-19 של ישראל, פרופסור גיטה גוניפר, משנה למנכ"לית קרן המטבע הבינלאומית שעוד מעט תעלה על המסך, פרופסור מרטין אייקנבאום, אוניברסיטת נורת-ווסטרן וחבר בדירקטוריון המכון, פרופסור צביקה אקשטיין, דיקן בית הספר טיומקין לכלכלה וראש מכון אהרון למדיניות כלכלית, פרופסור עומר מואב, יושב ראש הכנס, יעל דוברת, קרן דוברת, חוקרי המכון, חברי דירקטוריון, משתתפי הכנס, מכובדים כולם. בפרק זמן קצר מאוד, כנס מכון אהרון הגיע למעמד של הכנס החשוב ביותר שמתקיים בארץ על כלכלת ישראל. ואני מברך את המכון על ההישג המרשים הזה. זה לא סוד שמשרדי הממשלה מתייעצים עם מומחי המכון ולרוב מקבלים את דעותיהם כעצות שחייבים להתחשב בהם ברצינות גמורה. השנה הכנס בעל חשיבות עליונה בשל המצב שהמשק נתון בו. יש דחיפות לעצב מדיניות כלכלית נכונה כדי למנוע אובדן של הישגים מרשימים אליהם הגיע המשק את כלכלת ישראל עד שנת 2022. בסוף שנה זו המשק היה במצב מצוין עם תהליך צמיחה מהיר הובל על ידי ענפי ההייטק תוך גידול הפריון וסגירת פער מול מדינות הסמן. שיעור אבטלה היה מהנמוכים ביותר בהיסטוריה שלנו, נרשמו ירידה במגמה של צמצום העוני והקטנת אי השוויון, עודף מרשים בחשבון השוטף של מאזן התשלומים, ירידה של החוב הציבורי יחסית לתוצר ועוד ועוד. מה עוד אפשר להגיד על מצב כזה? בהווה, ענן שחור של אי ודאות רובץ מעל המשק. על פי מדדים אחריהם אני עוקב, המקדימים את הפרסום של החשבונאות הלאומית, נראה שהמצב של המגזר העסקי הוא בקיפאון ולמעשה הפסיק לצמוח. הנתון הבולט ביותר שאני רוצה לציין הוא הירידה ביבוא תשומות לייצור המקומי. אנחנו מכירים את כלכלת ישראל ויודעים שהמשק ללא יבוא תשומות מחו"ל אינו יכול לתפקד. נראה שכולם בהמתנה להתבהרות המצב, אבל בתקופה זאת ההשקעות החדשות יורדות עד שיתבהר המצב. בכנס הרצליה שמענו את שלמה דוברת דיבר על מצב ההשקעות מחו"ל בענפי ההייטק, ואני בטוח שנשמע עוד על הנושא הזה גם היום. ההשקעות האלה הם צינור החמצן של הענף בהיותו המוביל, והוא הופך להיות צינור החמצן של המשק כולו. והירידה בהם היא פשוט דרמטית, ואנחנו חייבים לראות את המציאות כמו שהיא. קשה להפריד בין ההשפעה של המצב בעולם להשפעות המקומיות, אבל המקומיות בשל הניסיון להנהיג הפיכה משטרית בישראל. אבל המצב אינו סטטי, וככל שאנחנו ממשיכים במצב הקיים, עלולים להתרחש תהליכים בלתי הפיכים שישפיעו עלינו גם בטווח הארוך. על רקע זה אנחנו גם בתהליך אינפלציוני שדורש התייחסות מיוחדת. התפרצות עליית המחירים החלה בשל פגיעה בשרשראות האספקה עקב הקורונה וזעזוע מחירי האנרגיה והמזון עקב המלחמה באוקראינה. אולם זעזועים אלה נחתו על העולם
ועל כלכלת ישראל על רקע מדיניות מוניטרית מאוד מרחיבה וריביות על גבול האפס. כל זה היה מוצדק בתקופה ההיא. באותה תקופה נוצרו שני מחנות, מחנה שהעריך שהאינפלציה זמנית והמחנה האחר שחשב שהאינפלציה תתמיד. היום ברור שהמחנה השני צדק. גם היום קיימים שני מחנות, מחנה הנחיתה הרכה הטוען שהאינפלציה תרד ללא כניסה למיתון, והשני שחושב שהנחיתה תהיה קשה יותר ושללא גידול באבטלה האינפלציה לא תחזור ליעד של 2%. בהקשר זה ולסיום אני מגיע לשאלת שער הריבית. בנק ישראל העלה בצדק את שער הריבית והוא מתקרב ל5%. השאלה היא האם זהו שער ריבית מרסן דיו כדי ללחם באינפלציה, או שהעלאת הריבית עד כה רק תקנה מצב אנומלי שהיינו בו מאז המשבר של 2008-2007 ונמשך גם בתקופת הקורונה. רק להזכיר לכם, ב-2007 ערב המשבר הפיננסי המשק היה בתעסוקה מלאה, האינפלציה הייתה קרוב ליעד האינפלציה של 2% והריבית הייתה 4%. זה רק לרפרנס לאיפה אנחנו נמצאים אז והיום. אני מקווה שהדיונים בכנס יעזרו לנו לגבש המלצות למדיניות שתעזורנה לנו לחלץ את המשק ממצבו הנוכחי, כאשר היעד העליון הוא למנוע את נדידת ענף ההייטק למקום אחר בעולם, מה שיגרום לכך שנשאר כאן בלי ענף מוביל ובלי יכולת צמיחה. אני מאחל לכולנו כנס פורה. אנחנו נעסוק הרבה בכלכלת ישראל, באמת תקופה מאוד מאתגרת, אבל עכשיו יש לנו 20 דקות של לנוח מכלכלת ישראל, ואנחנו נהיה בשיחה של פרופסור מרטי אייכנבאום עם פרופסור גיטה גופינט, שהיא ה-First Deputy Managing Director של ה-IMF. מרטי, בבקשה. Hi, Gita. It's great to see you. Hello. I want to welcome you on behalf of everybody and Israel generally for help us elevate the level of discourse in public policy debates. I've known Gita for over 20 years, and it's always been a delight and a privilege to talk to you. So, with that said... Thank you, Marty. Again, thank you from my side, too, and it's really great to see you. It's wonderful to see you. Let me start with an easy question, which is, do you think that inflation will come back to target levels in the U.S. and Europe by the end of 2023? And if not, do you think central banks should raise interest rates more aggressively? Actually, there's a part of it that is a simple question, which is we have our projections, and for neither the U.S. nor for the euro area, we have inflation coming back to target by the end of this year. So, for instance, for the U.S., we have, core PCE, which is what the Fed targets, at around 4% by the end of 2023. So, Q4 over Q4. For the euro area, we don't see inflation coming back to target until somewhere in 2025, kind of the early part of the middle of 2025. So, it's going to take a while in both countries, and maybe a little faster in the U.S. than in the euro area, but that's where we are. So in terms of policy, I think the question is now more about how long to stay at high levels as opposed to how much more to travel. We have, for the U.S., we think that at interest rates at between 5.25 and 5.5, and staying there for a while is what will be needed. So, nothing like what the markets expect in terms of an interest rate cut this year. We don't expect that's what will happen. And we think it has to stay high for inflation to come down. In the case of the euro area too, we do see a need for some more further tightening
in the euro area to make sure that inflation comes down durably. So that's where we are. So your first questions, we don't really see either of them at target by the end of this year. That's great. Thank you very much. We'll leave for another time why bond markets got it so wrong, but let's do that offline. A slightly easier question, which is how do you assess the prospects for growth in the next year or so in the US, Europe, and perhaps the Middle East? So again, we have our latest numbers out for the US. I think for the US, we've been surprised by the resilience of the economy, despite having some very substantial increases in interest rates that happened very quickly. Labor markets are still very resilient. Consumption is still holding up well. We have a growth projected to be 1.7% this year, then slowing to 1% next year. And, that's mainly because of tightening monetary policy. And so that's going to lead to a kind of weaker private consumption and private investment. In the case of the euro area, we have something slightly different, which is we actually have our projection going forward is for growth to slowly improve this year and into next year. So we have a growth rate of 0.8% for this year that goes up to 1.4% for next year. So this is despite the fact that we have a tightening monetary policy even in the euro area. And the main reason for that is that you have these previous headwinds that are coming off, which is the supply shocks that happened with the energy price increases coming off. And we're seeing wage gains that we think will, lead to an increase in real incomes, and that will also support somewhat higher demand going forward. In the case of the Middle East, so we define the region as MENA, which is Middle East and North Africa, plus Pakistan. So that's kind of one of the region bucket that we have. The region as a whole has come out of an aggregate number that looks quite strong, mainly because in 2022, mainly because of, countries like Saudi Arabia, which had very high levels of growth. But now we're going to a slower phase of growth for a couple of reasons. One is that, if you just look at oil prices have come down, and also importantly, because of the agreement by OPEC Plus on oil production that they had in October, and that requires cutting down the production. So that's going to affect the growth numbers too. And then you have a bunch of countries which have high levels of inflation, macro adjustments need to happen. So they're, tighter monetary and tighter fiscal policy. So we have growth going down by a couple of percentage points between last year and this year. I think it was 5.2 or something last year, and it comes down to around 3.2 this year, and then goes up slightly to 3.4 next year. So that's where we are with the three different regions. So that's interesting because it's a moderate forecast, so it's certainly not a recession type forecast. But if you think about the downsides, would you say that the main risks on the downside are what? Political stability, financial instability? Do you have comments on either of those? So again, the global economy is big. It has many countries in very different places with very different risks. If I were to talk about one risk that probably is common to a very large number of them is the tightening of financial conditions. We have seen tightening of financial conditions that come about as the US has raised rates, Europe has raised rates, but still we haven't had a major, a financial crisis of any kind. We haven't seen huge amounts of tightening of financial conditions, especially for, the healthier emerging markets and for the advanced economies. So that's the risk. And so, how could that come about? I think it would come about, one, if, for instance, if inflation prints start showing that the kind of the core inflation, the more stickier parts of inflation is really going to stay high or even go up. And therefore you need even a more aggressive monetary policy response. Secondly, we also could see stresses in the non-bank financial system. We haven't seen that much so far. We saw some in the UK last year, but there's a lot that's hidden and not transparent there, and that's where we could see risks. So that's one big area. For global growth as a whole, of course, there's also the question of China and what happens with China's growth, and because that affects the overall numbers and affects global demand. And we're seeing China's growth. We have growth for China for this year at 4.2%, which is the recovery after the reopening.
And the data that's come in is kind of in line with what we were expecting. The other risk, of course, that we're seeing with a much more frequent basis are climate risks and climate shocks that are affecting many countries around the world, and that can create trouble. And then if you look at our kind of low-income countries, frontier markets, we have a large number of them that are in debt distress, and that's another big risk. On that theme, I wanted to pursue the question of low interest rates and financial instability, which is many people argue that the prolonged period of low interest rates, real nominal, really fostered financial instability and a lot of business models that are no longer as robust or feasible going forward. So what is your view about the relationship between low interest rates, financial instability, and concentration of risks in certain sectors? So the way I see it is, firstly, I think we have to recognize the fact that the reason central banks were targeting low interest rates was because we believe that we were in a world where neutral real interest rates were very low. The classic R-star argument. And therefore, rates had to stay low. And it was also clear at that time that with rates being that low, it could fuel financial risks. We did a lot of work on that at the IMF. Everybody else did, of all the kinds of buildup of risks that could happen. So that was a well understood trade-off, which is that you're helping the economy close the output gap and return to trend, but at the same time, you are going to probably have some building up of these risks. And then, of course, you had the pandemic, and then you had Russia's invasion in Ukraine. So you had a bunch of shocks that nobody was planning for when you're thinking of the low for long interest rate environment. And now it's clear, with the benefit of hindsight, that it probably would have been one should have been a little more cautious about keeping rates that low for long, especially when you're in an economy where you're close to full employment. Inflation is, pretty close to target. Maybe it's not 2%, but maybe it's just 1.8%, but, that's okay, or 1.6%. So with the benefit of hindsight, I think there is the argument that the policy frameworks could have been different. Now, we had spent a lot of time thinking about what would happen as we're building up our risks, but we only now are going to see what it's going to look like when we're getting out of this situation, right? Where interest rates start shooting up. We saw a turmoil in a few months ago with the banking stresses in the U.S. But again, this is quite idiosyncratic. Given that we're now in an environment where we have banks that have interest rate risk, duration risk, all of which they took on because they were partly in a high interest rate environment, but also because the expectation was that you were going to be in low for long forever. We are seeing the stresses that come with that. But again, one other point I would make is that when we were in the low for long world, I think because we understood that these risks could build up, there was emphasis put on regulation being important, ex ante, prudential regulation being important ex ante. So I think the banks that are regulated, kind of the big banks, are in a somewhat solid footing to handle all these interest rates going up. The problem, of course, is those who are not being regulated, including the medium-sized banks in the U.S., as well as stringently as they should be, and similarly the non-bank sector. So I think we're not out of the woods in terms of financial risks, which is why I put that down there as one of the big risks that we are concerned about. Well, that sort of leads to the obvious question. As you look at the Silicon Valley Bank, I will call it a debacle. Some people think, it was very bad management. Other people think it was very bad regulation, or not regulation, bad supervision, to be specific. What lessons does the IMF draw from that particular episode that might be of interest more broadly? There's a good report that the U.S. Fed came out with, a postmortem of things that went wrong, and I think it's a pretty honest assessment of all the things that were not addressed and should be addressed going forward. So firstly, I think there's the recognition that you need much more stringent regulations for the mid-sized banks of the U.S., right? The ones that are over 50 billion
under 250 billion. It's not, not the ones that got taken off a couple of years in terms of stringency of their regulation. So I think there is an acknowledgement that we need to bring back that stringency. Second, there is also recognition that sometimes you find lapses in how institutions are running their books, and the supervisors recognize it. But then after that, there is no implementation, or there's no what comes next in terms of how do you make sure that they get back on track. So, better rules and processes to deal with that is going to be important. And more generally, better stress tests that allow for a more broader set of scenarios than that were allowed for, so that you kind of capture really the risks that are in the system. And I should just mention that, when there was the rule change that was done in, I think it was 2018 or 2019, I forget exactly now, when these banks like SVB were subject to lighter regulation. I mean, the IMF had at that point come out and said that, we really thought that we shouldn't do that actually would be valuable to keep these mid-sized banks also under the tighter regulation. So just a slight follow-up, but not too long, because I want to get some other questions. The other side of that view is that as we regulate the banks more tightly, there are two unwanted consequences. One is, especially in a period of low growth, it gets more difficult to have loans, so that can be a contractionary force in and of itself. And at a lower frequency, as we regulate the banks more, a lot of the financial intermediation moves off books into the shadow banking system. And what is the right balance in your view in thinking about those issues? Those are the kinds of considerations that one always has in trying to figure out how much to regulate. So firstly, on your second point, I think the bottom line is that we need regulation, and we need greater transparency of the non-bank sector too, right? That's a bit of the unfinished business after the GFC. We got the whole banking piece done, and the standards set for that, but much less success in terms of the non-bank financial institutions. And that's the area where we need to get work done for the reason that you said, which is otherwise there's arbitrage that's happening and things go into the shadow. On the first part, in terms of what that would mean in terms of funding costs for banks and just generally their profitability and so on, that is an important point. But I think what we've learned after episode is that it's much harder to come in once you're in an event that could turn into a systemic event to actually do, the tougher measures at that point, which means a lot more needs to be done ex ante to prevent yourself from getting to that point. And so that's why I'm somewhat more sympathetic to, having the stringencies ex ante. Great, thank you. Turning away from monetary policy, for the audience, the IMF, people used to joke, really stood for it's mostly fiscal. So we're now in a situation where government debt in many countries has risen to just unprecedented levels in non-wartime. And is that a ticking time bomb for the world economy, especially since real interest rates generally, and especially on sovereign debt, are starting to rise? It is a major concern for us. And there is the good question of it's linked to interest rates and the fact that we are in an environment where real interest rates have gone up quite sizably. Now, I want to make a point that, when we look at our projections for where we think interest rates will go back down, we do think that, there's a good chance that we will return to a low RSAR environment, a low R environment, given that several of the factors that drove R down would remain. But the bigger point that I want to make is in the sense that quantitatively, that's not that meaningful. If you look at projections, for instance, for debt going forward, including for the U.S., if you take the U.S., for instance, our projection for debt is to keep rising. The debt went up sharply during the pandemic. It came down a bit halfway because of inflation and the strong recovery. But then our projections based on, the spending that's expected, both for age-related spending, healthcare spending, all of that shows debt going back up on an increasing trajectory. And that's true also for China. If you look at China, you see debt expecting to keep going up. So
we are in an environment where for large major economies, projected debt is rising. I worry about the fact that, despite the fact that we're in a time, say, for instance, for the US, the euro area, where we have high levels of inflation above target, if you look at the projected levels of fiscal deficits, they're still quite high. And so that feeds into the debt numbers that we're seeing going forward. So I think that is, there is an important question about fiscal policy at this juncture, but, we've been pushing and saying it's important fiscal policy to support monetary policy. It's not just about debt sustainability, but it's also about the current macro environment. So yes, I think this is something that countries, we do believe this is a good time for countries to have fiscal consolidation for two reasons: help bring down inflation and also build buffers for the future. We've been hitting one crisis after another. It's important to be able to to bring debt levels down to kind of on a path that's more sustainable. Right, just to brief the audience, the Congressional Budget Office currently says if the U.S. goes along its current path, the debt to GDP ratio will be over 200%, and that, if nothing else, will put profound pressures on real interest rates, which will affect other countries and their debt sustainability. Anyways, that's another thing. I see my time is running short, so I was going to ask a question about the judicial reform, but nobody seemed interested. So instead, I was going to ask you to share your thoughts on artificial intelligence, how that will impact on productivity in different sectors of the economy, what the dangers are, and what the potential benefits are. I mean, the most recent version, the so-called generative artificial intelligence, has a potential to be transformational, and transformational both in positive ways, but also in negative ways. It seems like there's a fair bit of agreement that a very large number of jobs are exposed to this new technology, are vulnerable to this new technology. Numbers go all over the place. I mean, but all in the higher end. There's some numbers that say about 2/3 of U.S. jobs can be affected by AI. Then there is the question of whether this is going to raise productivity. The early evidence, seems to suggest that this could have some very positive effects on productivity, which would be a good thing, given that we've been stuck in a low productivity phase for a while, the global economy. And one of the reasons we have medium-term growth at the lowest we're projecting since 1990 is because productivity growth is projected to be low. It doesn't include this AI phenomenon. So there is a potential to make productivity go up, but I think there is where there's a much more disagreement. So long story short, I think what is true is that I do believe it's going to be transformational, but we need to make sure that it is for the benefit of humanity. And we certainly can't assure that at this point. It's a very different kind of technology that can mimic human thinking. And so how to regulate it is not in our current books. We're going to have to think of new ways of regulation and working with scientists, CEOs, but everybody kind of coming together to do this. Second, it has to be a global solution, at least at a high level, some high level principles, maybe some ethical codes of what do's and don'ts. That is a global level will be important. And I think it's important for the wealthier nations to be able to support the lower income nations, the poorer nations, in terms of closing the digital gap. It's a very wide gap. If that's not closed, I have a feeling, and you put on top of this new technology on top of it, you could end up with exacerbating the divergences. So we need better regulation on multiple fronts. We also need to make sure that we don't make the same mistakes as in the past, which is, whenever you have these kinds of transformations, there's a transition where people need, lose jobs. Make sure you have the social safety nets. Make sure that you have the training that's needed and that people can re-enter the workforce very quickly. So multiple forms of public policy are required, but it's going to be new and different, not the kinds we've been used to. Well, thank you. I just want to close with two brief comments. I know I'm over time. First, to remind you, Israel has always been very kind to ex-managing directors. So if you want to proceed in Stan's footsteps in your next phase of your career, you're very welcome here. And finally, I look forward to seeing you in the future at whatever conference we happen to be at. But thank you for sharing your time. Thank you, Mati. Thank you. תודה רבה מרתי, תודה רבה גיטה,
ויש לנו עכשיו הרצאה על אתגרי כלכלת ישראל, באמת בזמנים מעניינים. פרופסור אמיר ירון, נגיד בנק ישראל, בבקשה. אוקיי. זמנים גועשים אכן. אז קודם כל, שלום לכולם. זה תמיד תענוג לבוא למכון אהרון. פעם הייתי בא בכובע אחר. אני חושב שללא ספק, קודם כל צריך להגיד, מכון אהרון מיקד את עצמו, מיקם את עצמו, באמת כיתד בכל הנושא של מדיניות ציבורית וכל השיח הכלכלי וגם ההשפעה במחוזות מקבלי ההחלטות. אז מה שנקרא credit is due. אז אני רוצה להגיד היום מספר מילים על הנושאים הבאים. קצת על הפעילות הריאלית, ואנחנו בנקודה מורכבת, תמיד קשה כל הזמן אנחנו רוצים כולנו, אבל בטח בנק מרכזי רוצה את הדאטה שיגיע, כן, זה מין wishful thinking כזה, והאם אנחנו נמצאים באיזשהו turning point, כן? כמובן הנושא של האינפלציה שעלה פה, אני ארחיב על זה, כל מיני סוגיות שקשורות לאינפלציה. אחרי זה אני רוצה להגיד כמה מילים על הנושא של התמסורת לעולם המשכנתאות, אנחנו שומעים הרבה על השיח הזה ועל עולם הבנקאות. ולבסוף אני רוצה גם להגיד, אני יודע שבטח שלמה ידבר נאום שלם על עולם ההייטק, אז אני לא אכנס לזה יותר מדי, אבל אני כן רוצה לומר משהו על הנושא של התקצוב הממשלתי בתחום הזה. אז בואו נתחיל. אז קודם כל, כמו שאמרתי, המצב כרגע הוא מצב די מורכב. מצד אחד אנחנו רואים נתונים טובים. אם אתם מסתכלים בצד ימין שם בירוק, המשק הישראלי נמצא כבר מעל 6 רבעונים, שנה וחצי מעל קו המגמה. נכון שהתוצר צמח ב2.5 ברבעון האחרון, אבל אם מחליקים את נושא הרכישת רכבים, זה בערך 3.7%. זה די מתקרב לפוטנציאל, זה פעילות יפה. בצד שמאל אתם רואים את נושא, את שיעורי ההשתתפות, שיעורי התעסוקה, ובכתום אתם רואים את האבטלה. כולם בגדול מייצגים שוק עבודה עדיין מאוד מאוד הדוק. זה הצד היפה של התמונה. בצד השני, אנחנו כן רואים יותר ויותר אינדיקטורים להאטה מסוימת. אנחנו רואים את שיעור המשרות הפנויות במגזר העסקי, אתם רואים, זה כבר לא איזה נקודה אחת, זה איזושהי מגמה. נכון שזה מנקודה מאוד מאוד גבוהה, אבל יש פה איזושהי מגמה. צד ימין אני הבאתי את נושא כרטיסי האשראי, אתם רואים בכחול שההוצאה על כרטיסי אשראי יורדת, ויש עוד לא מעט אינדיקטורים שבהינתן הזמן לא הבאתי, אבל נושא האשראי, כמובן נושא המשכנתאות וכיוצא בזה שאנחנו נדבר עליהם אחר כך. אז הייתי אומר, התמונה היא כרגע מורכבת, אבל בכל זאת הייתי אומר שאם מסתכלים רק על נתוני הפעילות, לעומת התחזיות שלנו שהיו בתחילת השנה, מה שנקרא, אם מחזיקים את הכל קבוע, ואנחנו הערכנו שהצמיחה תהיה 2.5 בממוצע השנה, אז הייתי אומר, הצמיחה, לפחות נתוני הרבעון הראשון, טובים יותר. מה לגבי האינפלציה? אז קודם כל, היום יצא נתון של ארצות הברית, כן, הם בדרך, הם באינפלציה של 4%, אנחנו באינפלציה של 5%, אנחנו עדיין באינפלציה שהיא באחוזון ה-25 בעולם, אבל כמובן זה לא איפה שאנחנו רוצים להיות, ואני גם אראה בסוף, נגיד בתחום המזון, איך סביבת האינפלציה בין היתר משפיעה, ולכן אנחנו מאוד נחושים להחזיר אותה. אם מסתכלים על אינפלציית הליבה, ואני חושב שזה אחד הנושאים הכי מרכזיים, האינפלציה בארצות הברית ירדה בין היתר, מחירי האנרגיה עלו שם הרבה והם ירדו, מחירי הסחורות וכיוצא בהם. הדברים האלה לא באו לידי ביטוי אצלנו בצורה הזאת, ולכן אנחנו גם לא רואים אותם יורדים באותו אופן שקורה בארצות הברית. אתם רואים שמדדי הליבה אנחנו פחות או יותר, אנחנו בעצם דומים, ושמה הדביקות שעליה מדברים בתחום האינפלציה, ולכן מה שגיטה אמרה, אני מעריך שבאופן די דומה שהריביות יצטרכו להישאר ברמה גבוהה
בטח יותר לאורך זמן ממה שלפחות השוק האמריקאי מעריך בארצות הברית, ואני מעריך שזה גם יקרה פה, כל עוד לא נראה איזה שהם אירועים טאקלים פיננסיים בתחום של המערכת הפיננסית. אז אני כן רוצה להרחיב על נושא האינפלציה. מה שאתם רואים פה, אני חושב שאנחנו באים לנתח את האינפלציה, בראש שלי לפחות יש איזה 6 פקטורים מרכזיים. בירוק אני שמתי את הפקטורים שאני חושב שכרגע לא מהווים את הסיכון הגדול לאינפלציה בישראל, ובאדום את הפקטורים שיותר מאיימים על תחום האינפלציה. אז קודם כל האינפלציה בעולם. האינפלציה בעולם, אתם יודעים, הגיעה למימדים של 8, 9, 10%, והיא בתהליך ירידה. ואתם רואים בקו מקווקו את בתי ההשקעות, זה לא שעד היום הם פגעו פרפקט, אבל בגדול זוהי המגמה, וככל שזה רוח שמגיעה גם לישראל, זה לפחות יורד. מרטי שאל את גיטה, איפה אנחנו נתייצב? זוהי אחת השאלות המרכזיות. לאף אחד אין תשובה טובה. הערכה היא שאנחנו בעולם של די-גלובליזציה, שגם מערכות ה-supply chain יהיו יותר מבוזרות, ולאור זה אנחנו גם נמצא את עצמנו באינפלציה, שהיא תהיה בסטדי סטייט יותר גבוהה מאיפה שהיינו לפני שנכנסנו לכל האירוע הזה. אבל עדיין המגמה פה היא מגמת ירידה, וזה כמובן עוזר לנו, כי אנחנו כמובן משק קטן ופתוח, כמובן זה גם תלוי בשער חליפין, שאני ארחיב עליו לא מעט בהמשך. תקציב המדינה. אז אני חושב, והתבטאתי כך בעבר, אני חושב שהמסגרת, ואני רוצה להשתמש בשני מילים, מסגרת ותמהיל. אז המסגרת היא טובה והיא אחראית, כן? היא לא מהווה בגדול איזשהו, אני חושב שהיא התנהלה נכון, והיא לא רחבה יתר על המידה, וכפי שגם גיטה הצביעה, היא מדיניות פיסקלית שתומכת במדיניות המוניטרית. מאידך, אם מדברים על התמהיל, אני חושב שהתמהיל פה, איך נגיד את זה, לא תורם כרגע, ואין בו מחוללי צמיחה בשני הנקודות המרכזיות לטובת הטווח הארוך. אז אחד מהם אתם רואים בצד ימין, זה הנושא של הון פיזי, כן? אנחנו כולנו יודעים, ובצד שמאל זה יהיה הון אנושי. אז בואו נרחיב טיפה על ההון פיזי, כי אני מדבר על זה לא מעט. כולנו מבינים, קודם כל נתחיל באיזושהי אמרה. בהינתן המלאי התכנוני, האוצר מיצה את מה שהוא יכול להקציע לנושא הזה השנה. זאת אומרת, זה קודם כל מגיע קרדיט, איפה שקרדיט יזדו גם פה. יחד עם זה, אנחנו בהשקעת חסר ענקית בתחום הזה, כן? יש לנו פער, כמו שאתם רואים, גדול במלאי, ואז נשאלת השאלה, למה יש פער כזה? אז כמובן, זה חוסר של השקעות על פני שנים, ואז נשאלת השאלה, בין היתר, למה יש חוסר כזה על פני שנים? בין היתר, בגלל פער בין פער תכנוני ופער תקציבי, כן? אז אחד ההצעות, ואני אמרתי את זה פה כבר לא מעט שנים, ואמרתי את זה בעוד כנסים, ואני אומר, תמיד לוקח את הדוגמה של מס הכנסה שלילי, שבנק ישראל היה צריך להציע את זה במשך 8 שנים רצופות, עד שבסוף זה הגיע לתכלס, אז אני לוקח עוד פעם אחת ואומר את זה. אנחנו, להערכתי, כדי שלא ייווצרו הפערים התקציביים האלה, כי יש שנים שבהם יש תכנון אבל אין תקציב, ויש שנים שבהם יש תקציב ואין תכנון, זה הדבר הזה גורם לכך שגם חלק מהיחידות לא יוצרות תכנון בגלל זה, כי הן יודעות שלא יהיה להם, ולכן להערכתנו צריך לשים פה איזשהו, להגדיל את התקציב ולשים תקציב צדדי, הוא יהיה חלק מהתקציב הכללי, חלק מחישוב הגירעון, אבל יהיה קרן לתשתיות, והיא תבטיח את זה שאנחנו נקיים את התהליך הזה, כי זה תכנון ארוך טווח, תהליכים ארוכי טווח, אי אפשר לתקוע אותם. אז זה הנושא, זה לגבי ההון הפיזי. לגבי ההון האנושי, לא צריך להרחיב, יש פה פערים מצד שמאל, כל מישהו אקדמאי זה תמונה עגומה ביותר, אתם רואים שהחלשים ביותר בישראל, העשירון הראשון, שני, שלישי, הם חלשים לאין ארוך מהחלשים ב-OECD. זה בעיניי תמונה מאוד מאוד בעייתית, כולנו מבינים שההשכלה זה המקפצה הכי גדולה גם למוביליות, דובר פה על ה-AI,
האג'יליות של לקבל השכלה רחבה זה בדיוק מה שאנחנו לא יודעים איפה העולם יהיה, ולכן צריך את זה. ברור שצריך להשקיע במערכת החינוך, מעבר לזה אנחנו בוודאי חייבים לאור תהליכי הדמוגרפיה שגברים חרדיים, גם נשים ערביות ייכנסו לשוק העבודה, כולן צריכים לבוא עם מיומנויות לשוק העבודה כדי שיתמרץ אותם, ובואו נגיד בצורה ברורה, התקציב לא רק שלא מתמרץ, אלא אפילו יש בו פקטורים שליליים בנושא הזה. השכר במשק. השכר במשק זה עוד צעד טוב שהאוצר עשה השנה, כן? כמו מסגרת התקציב, במובן הזה שההסכם הוא לא מרחיב, הוא הסכם הוגן, ובכחול אתם רואים את השכר הנומינלי, אבל יש שם פיפס שנובע מהתשלום הראשון למגזר הציבורי, אבל בגדול אם זה ילך לפי התקציב, אתם רואים למטה זה השכר הריאלי, בגדול אנחנו לא רואים פה מנגנון של ספירלה של שכר ואינפלציה, כל עוד נמשיך בתהליך הזה. עכשיו אנחנו מגיעים לאדומים. הראשון שבהם הוא שער חליפין. אז זה שקף שהראיתי במקום אחר, ובגדול מה שאתם רואים פה בירוק זה נסדק, אבל אם משתמשים בנסדק כפרוקסי לשער חליפין, כן? שער חליפין שלנו בגדול למעט כמה אירועי קיצון מתנהג די בצמידות לנסדק, אז מה שאתם רואים, יש פה איזו רגרסיה, אני לא אכנס אליה, אבל הקו הכתום הוא בגדול אמור לנבא כביכול את שער חליפין, והוא עושה את זה בצורה מאוד טובה, עד לתחילת שנת 23, שם יש התבדרות, והפער ביניהם זה מה שאני קורא לו פיחות עודף. כן? עכשיו, לפיחות העודף הזה יש מחיר, כן? בעיקר בעולם שבו אנחנו יודעים שיש תמסורת של בערך 0.2 מפיחות לאינפלציה. אז פה אתם רואים את המספרים שם בימין, אנחנו רואים שהיום השקל כמובן תוסף, ואני תכף אראה לכם שקף שמראה קשר די הדוק בין איך או דעות פורמליות או דעות לגבי איך מתקדם ולאיזה כיוון מתקדמים השינויים החוקתיים. וככל שיש הנחות שרפורמה היא סביב השולחן, אנחנו רואים תיסוף. אז הנה השקף הזה, ואתם יכולים לראות, בכחול מה שעשינו פה, אנחנו ניקינו את החלק של הפיחות או התיסוף מההשפעה של שער חליפין, רק מול ישראל ניקינו את החלק של איך הדולר זז לעומת שער המטבעות, זה החלק האפור. אז למטה אתם רואים את מה שקורה כאשר יש פיחות ולהפך למעלה, סליחה, למעלה זה פיחות ולמטה זה כמובן תיסוף, אתם רואים מה קרה שם בקצה. בקיצור, העודף הזה שאני מדבר עליו, אתם מבינים שאפילו בצורה קונסרבטיבית, מדובר פה, למרות שאמרתי שהאינפלציה היא 5%, גם בצורה הכי קונסרבטיבית יש לנו פה איזה עודף אינפלציה של לפחות 1%. וזה מאוד משנה, כן? מבחינת הדינמיקה והסביבה. עכשיו אני רוצה לדבר על דיור. בעצם אני רוצה לדבר על דיור, אבל בסוף בקונטקסט של אינפלציה אני רוצה לדבר על שכירויות, שהן נגזרת של הדיור. אז קודם כל אתם רואים, בצד ימין אתם רואים את, אני אקרא לזה צד ההיצע, ואתם רואים את התנופה שהייתה עד לתקופה האחרונה. באמצע אתם רואים, הייתי קורא לזה ביקוש, אתם רואים את השינויים שנובעים בין היתר מעלאת הריבית ואת הצמצום במשכנתאות. ובצד שמאל אתם רואים את ההתמתנות של מחירי הדיור, ובקצה אתם ממש רואים כבר מדדים שליליים. עכשיו, בשלב הראשון מה שאנחנו בדרך כלל רואים זה איזושהי תחלופתיות, אנשים עוברים מרכש לסחירויות, אבל ככל שהתמתנות המחירים תישמר על פני זמן, בסוף זה מגיע גם לסחירויות. ולכן כל כך חשוב, מעבר לזה שאנחנו רוצים לראות את התמתנות המחירים, זה שמחירי הדיור יתמתנו, אנחנו חייבים שההיצע זה המפתח, בהינתן איפה שאנחנו ובהינתן מה שאמרנו קודם, שתנופת ההיצע הזה זאת תימשך. מה שהבאתי לכם זה איזה דאטה סט שעשינו בעצמנו, אבל אתם רואים פה את שיעור המכרזים שאינם נסגרים. זה על פי, אפשר לעשות את זה בכל מיני צורות, זה במונחי יחידות דיור. עכשיו, השוק הזה כרגע עובר התאמה,
כדי שלקבלנים יהיה שווה להמשיך לבנות, הם חייבים שהתשואה תהיה שם. כדי שהתשואה תהיה שם עבורם בעולם שבו המחירים מתמתנים, מחירי הקרקע צריכים לרדת ולהתאים את עצמם. עכשיו, כדי שזה יקרה והתנופה תמשיך, אנחנו צריכים שתהיה התאמה ברמי, אלה הם מכרזים שלא נסגרו, זאת אומרת, מחיר המינימום היה גבוה מדי. מי שבאקדמיה מכיר את המושג Revise Resubmit. צריך לעשות פה Revise Resubmit מהיר, לא לתת לדברים האלה ליפול, ולהמשיך מהר, כדי שכל הדבר הזה יחלחל בסוף להיצע, והוא ימשיך את התמתנות או יציבות מחירי הדיור, זה גם יביא להתמתנות מחירי השכירות. אוקיי, מחירי המזון. אז קודם כל צריך להבין, המזון בארץ הוא יקר, אני הרבה פעמים מסביר שיוקר המחיה זה לא כמו אינפלציה, בניגוד, אחד זה רמה, אחד זה שיעור שינוי, אנחנו מכירים את שוויץ, היא יקרה, אינפלציה נמוכה, יש מלא מדינות באפריקה שיש אינפלציה ענקית ויוקר המחיה הוא לא כזה גבוה, אבל רק רגע, תחזור, לעומת זה אז קודם כל תראו, האינפלציית המזון בישראל היא לא גבוהה ביחס לעולם, וזה ככה לאורך מספר לא מעט של שנים, וגם עכשיו היא עדיין לא כזאת גבוהה. אבל למה, דרך אגב, למה הסתכלתי על הסחירויות? רק לסבר את האוזן, הסחירויות הן רבע מהמדד, וזה בערך 12% מהמדד. אז הלאה. עכשיו, פה יש לכם ניתוח, אני יודע שזה כמו איזו תמונה של אגם, אז אני קצת אסביר מה קורה פה. כן? מה שבעצם אנחנו מראים בירוק, זה השינוי השנתי בפועל, והקו המקווקו, אתם יכולים לחשוב עליו איזה מין רגרסיה שמפרקת את הגורמים בעלייה, כאשר מה שאתם רואים יש פה תרומת השכר, תרומת מחירי הסחורות החקלאיות, תרומת עודף מחירי היבוא, זאת אומרת מה היצואן בחול מחר ליבואן בישראל, ומה שאתם רואים, ותרומת שער חליפין. אז מה שאתם רואים זה שבתחילת העלייה, אנחנו רואים נדבך מאוד חשוב של העלייה בתרומת מחירי הסחורות החקלאיות, וגם בתרומת העודף של מחירי היבוא. כן? אבל בקצה שם, אנחנו רואים בכחול, את תרומת סביבת האינפלציה. כן? וזה אחת הסיבות שכל כך חשוב למגר את האינפלציה, כי אנחנו כבר רואים שזה משפיע על האפשרויות להעלות מחירים מעבר, אולי פרשנות אחת, זה אולי מעבר לעלויות הייצור גרדה. אז בוא נמשיך. אני כן רוצה להגיד, דובר על העדיקות של המדיניות המוניטרית. מה שיש לכם פה בגרף הזה, על ציר ה-X יש לכם את מספר החודשים שבהם האינפלציה היא מעל היעד של כל בנק מרכזי, ועל ציר ה-Y יש לכם את הריבית פחות האינפלציה בפועל. זה לא הריבית הריאלית, זה האינפלציה, כן? אז הבטן הזאת היא בירוק, נגיד, זה התקופה שהאינפלציה בארצות הברית הייתה 9% והריבית נגיד 1%, אז זה מינוס 8. אז קודם כל אתם רואים שיחסית פעלנו מאוד מהר, ובאופן הדוק ביחס לרוב הבנקים המרכזיים. לישראל יש באופן מוסדי קצת דברים שונים לגבי הדביקות של האינפלציה, אבל אנחנו נמצאים להערכתנו, ובוודאי אם לא היה את בעיית שער החליפין, כפי שהסברתי, בנקודה שאנחנו מאמינים שאם כל ההשפעות של הריסון, עניין של זמן יביא את זה שגם אנחנו נראה את האינפלציה באמת מתמתנת. אז קודם כל אני אומר, אנחנו נחושים לעשות ולהחזיר את האינפלציה ליעד, אנחנו נעלה את הריבית אם אנחנו נראה צורך בכך, זה כמובן מאוד תלוי נתונים, וכמובן תמיד תוך האיזון הזה של למנוע פגיעה שאין בה צורך. איך כל זה פוגש את החזאים היום? מצד שמאל אתם רואים את התחזיות של 14 חזאים, אתם רואים שבסוף אי שם ברבעון ראשון של 24, אנחנו רואים את זה פחות או יותר פוגש את היעד, עוד מעט יהיה לנו מדד, כרגע רוב השוק רואה את זה פחות או יותר משאיר את האינפלציה בסביבת 5%, אנחנו נראה את זה, והברייק איבנס, הציפיות לשנים קדימה, הן נמצאות בתוך תחום היעד, וזה כמובן מאוד מאוד חשוב, כי זה מקבע את הריבית הריאלית, כריבית ריאלית חיובית לאורך כל העקום, וזה תנאי לריסון
של הכלכלה. אז עכשיו אני רוצה לעבור לשוק המשכנתאות. אנחנו כמובן שאנחנו מקבלים הרבה הערות על הכאב בנושא של העלאת הריבית בתחום המשכנתאות, ואנחנו מבינים את הכאב, אנחנו מנתחים אותו, אנחנו גם מנתחים את יכולת ההחזר בכל חיתוך אפשרי. אבל אני כן רוצה להזכיר לאנשים שלאינפלציה יש מחיר גם על המשכנתאות באופן ישיר. אז יש פה סימולציה, אני אעבור עליה ממש מהר, מי שרוצה יכול להסתכל. זה איזושהי משכנתה ל-30 שנה, ש40% ממנה הוא בריבית בצמוד לפריים, שזה הרכיב שמיד עולה עם הריבית. יש פה רכיב קבוע של 30% ועוד רכיב משתנה. בגדול הירוק זה מה היה קורה, והיא נלקחה בתחילת שנת 22. הירוק זה מה היה קורה אם הכל היה עובד לפי התחזיות בשנת 22, זה התשלום החודשי. הכחול זה פחות או יותר מה שקרה בפועל עד עכשיו, ובהמשך האינפלציה יורדת לאט לאט ל3%, ובהמשך יורדת ל2%, ואחרי זה הריבית בנק ישראל יורדת בהמשך ל2.5%. מה שחשוב להבין שזה לא איזושהי אמרה שלנו מה יהיה הריבית ומה זה סימולציה ודוגמה בלבד, אבל זה מה שקורה לתשלום. לעומת זה, מה היה קורה עם האינפלציה? לא היינו עושים כלום, והאינפלציה נגיד הייתה עולה ל7%, 5-7% ומתייצבת סביב 10%. זה הקו האדום. רבותיי, אין פרי לנץ', כן? אי אפשר להימנע מזה. ודרך אגב, להגיד שלא היינו מעלים את הריבית וזה היה נעצר ב10%, זה, כל מי שמבין כלכלה יודע שזה לא שיווי משקל, זה היה הרבה יותר גרוע. אז זה רק דוגמה מוחשית כדי להבין שהמלחמה באינפלציה למרות הכאב, כן, ולמרות הצורך להעלות הריבית, וריבית היא כלי רוחבי, לא רק לתחום המשכנתאות, אבל גם בתחום המשכנתאות אנשים היו נפגעים עוד יותר. זה פשוט היה לוקח קצת יותר זמן. אוקיי, אם אנחנו כבר מדברים על המשכנתאות, אז בואו נדבר על הצד השני, על הפקדונות, כן? אז קודם כל, הנושא של פקדונות הוא מאוד מאוד חשוב, הוא גם עולה לשיח. בבורדו או באדום אתם רואים את ריבית הפד וריבית הפקדונות בצד שמאל בארצות הברית, לפי זה לא כדאי לכם לשים את הכסף שם, כן? לעומת זה בישראל הבנקים בהחלט העלו את התמסורת לאחר שישבנו עליהם והיה שיח ובאמת העלו את התמסורת, לקח לזה זמן. עכשיו למה בישראל בין היתר הרווחים כה גבוהים? בישראל צד ההלוואות הוא כולו כמעט בריבית משתנה, למעט אותו רכיב קבוע במשכנתאות, בניגוד לארצות הברית, כן? רכיב המשתנה הוא מאוד גבוה, ושם התמסורת בצד הרווחים הוא 100%, מספיק שהם מחכים טיפה עם התמסורת בצד הפקדונות, והרווחים עלו, יש גם רכיב הצמדה, ולכן קראתי לבנקים, אני ממשיך לקרוא לבנקים כל הזמן להרחיב את התמסורת, זה משהו מאוד חשוב. עכשיו בישראל בנוסף לכל, שליש מהפקדונות והעו"ש שלא, אין בו שום ריבית, אתם רואים את חלה תזוזה מסוימת לטובת קרנות כספיות, אתם רואים בקצה החלק האדום יורד, אבל זה העו"ש, 500 מיליארד מתוך 1.4 טריליון יושבים בעו"ש, ולכן אני כבר תקופה ארוכה יושב מול הבנקים, קורא להם ואומר להם, אתם חייבים א', קודם כל לידע את האנשים שהכסף יושב שם סתם, כן? לתת להם את האפשרויות הללו, ואנחנו רואים תחילה של מסע של הבנקים בתחום הזה, חלק היום גם מתחילים לתת ריבית על העו"ש, והבנקים יודעים, אנחנו אמרנו, אם יש לכם תקופה, ואם לא, אנחנו נפעל בכלים הרגולטוריים שלנו, כדי שהדבר הזה יקרה. אז הלאה. אז אני כן רוצה לומר משהו, צביקה פה, והוא כבר, מה שנקרא, זוכר את הדברים האלה עוד מתקופתו. אפרופו, דיברתי על הריבית משתנה, דרך אגב, חלק מהיכולת לעשות עמלת פירעון מוקדם ולשנות את כל מה שנקרא ניהול הסיכונים, אם אתה בריבית קבועה, זה היכולת שיהיה לך מה שנקרא חוזי החלף ארוכי טווח. כדי שיהיו חוזי החלף ארוכי טווח, רצוי שיהיה שוק איגוח בריא. אז קודם כל זה לכשעצמו היה משנה את החשיפה
לרכיב הזה. אבל אני חושב שהאיגוח הוא הרבה יותר חשוב ובסיסי. אנחנו מדברים על חברות כרטיסי האשראי והיכולת שלהם לגייס בזול. אם היה פה איגוח, הם היו מגייסים בזול. חברות ליסינג, כן? אני לא אכנס, מי שרוצה שאחרי זה יסתכל בוויקיפדיה מה זה איגוח, או שישלח לנו אימייל, נשמח לשלוח לו, כן? מה ההסבר? אבל האיגוח זה היכולת בעצם למכור את תזרים המזומנים שלך בצורה, ובעצם בגלל שזה נמכר והסיכון הולך על הרבה שחקנים, המחיר יורד, וזה ה-game changer הכי גדול שיכול להיות במערכת הפיננסית. לצערי הוא כל פעם מצליח להתחמק מחוק ההסדרים. הגיע הזמן לשים את זה על השולחן, זה בשלבי חקיקה מתקדמים, צריך לגמור עם זה. מגזר ההייטק, וזה אני ממש בסוף. אז קודם כל אני לא צריך להכביר במילים כמה הוא חשוב. אני חושב שהשקף הזה מבלי שאני אכנס לפרטים מסביר את הכל. אנחנו רואים בתקופה האחרונה שינוי מסוים בין נסדק, אתם רואים בצד ימין, לבין הגיוסים בישראל. עכשיו זה נכון, הגיוסים יורדים בכל העולם. אתם רואים את הצמידות של הכחול והכתום, אבל זה מעבר למה שקורה בעולם. בצד שמאל אתם רואים את היחס בין השינוי בגיוסים בישראל לעומת השינוי בגיוסים בחול. יש פה דלטה שאין ספק שהוא קשור לסביבת אי הוודאות שנוצרה פה, שרפי דיבר עליה, ואני בטוח ששלמה ירחיב עליה. אני כן רוצה להגיד משהו על מחקר ופיתוח בישראל. ישראל יש לה מחקר ופיתוח עצום ביחס למדינות אחרות, כאחוז מהתמ"ג, אבל אתם רואים את הנתח הממשלתי הוא מאוד קטן. במובן מסוים זה דבר טבעי כשיש הרבה מו"פ שבא מהסקטור העסקי. אבל בתקופה כזאת שבה אנחנו רואים את אי הוודאות מקרסמת בהשקעות, אני רוצה לומר שבתקופה האחרונה ראינו שדווקא את רשות החדשנות צמצמו ב100 מיליון ש"ח, כן? רשות החדשנות בתקופת הקורונה אנחנו עבדנו לסייע, גם היו לה כל מיני שטאפים עם המוסדיים, ואתם רואים שגם רשות החדשנות הרבה פעמים משקיעה בנושאים שהם משלימים לסקטור הפרטי, ובתקופה הזו, תחליפיים לסקטור הפרטי, וכרגע זה בדיוק הזמן במחזור הנוכחי שהיא גם כבר להרחיב את התקציב שלה, ושהיא תהיה גם גורם משלים כסופג למכה שאנחנו נמצאים בה. אז אני אסיים בזה, תודה רבה לכולם. תודה רבה לנגיד בנק ישראל אמיר ירון, ואני מזמין את שלמה דוברת, מייסד ושותף כללי בוויולה, ויושב ראש דירקטוריון מכון אהרון. שלמה, בבקשה. תודה, ערב טוב לכולם. תכף תעלה המצגת שלי, אבל אני רוצה להתחיל בכמה מילים. אנחנו הקמנו את המכון לפני 9 שנים, שנה הבאה חוגגים עשור. אז ואני שמח לשמוע כשאדם כמו אמיר, ואני שומע גם את אגף התקציבים, באמת שהמכון הצליח ליצור מקום מאוד משמעותי בשיח על מדיניות כלכלית ארוכת טווח בישראל. המצגת לא פה? לא, אני לא רואה אותה פה. טוב, אני אסתדר. אז אני רוצה ברשותכם אבל להגיד 2 מילים של תודה. אז קודם כל תודה לאוניברסיטת רייכמן, השותפים נאמנים, מדהימים, אורי רייכמן, רפי. אני רוצה להודות לבורד, יש לנו בורד מדהים של הרבה אנשים שהיו בממשלה, ממשיכים לשרת את המדינה, אנשים שהיו בתעשייה, הייתה לנו היום ישיבה מצוינת, אז תודה לכם. אני רוצה להודות למירי דוברת, היא נמצאת פה, שותפה נאמנה מתחילת הדרך, ואני בעיקר רוצה להודות לצביקה, שהוא בעצם המייסד האמיתי של המכון. האיש עם הכי הרבה אנרגיה שפגשתי אי פעם בחיי, ותאמינו לי, פגשתי הרבה בולדוזרים. כזה אין. אבל אני רוצה להגיד תודה מיוחדת לקבוצה שתמיד שומרת על פרופיל נורא נמוך, וזה החוקרים של מכון אהרון. הם מקצוענים מהדרגה הראשונה,
ואני חושב שלהם מגיעות מחיאות כפיים. אז הכותרת זה ההייטק הישראלי בעידן של טלטלה עולמית ומשבר פוליטי. אני חושב שאנחנו הרבה מעבר לרפורמה משפטית או מהפכה משטרית, אני חושב שאנחנו במשבר פוליטי חסר תקדים ואני רוצה לדבר עליו. אני שואל את השאלה ואני אומר, אני גם נותן את התשובה, לדעתי ישראל בסכנה אמיתית שקטר הצמיחה של הכלכלה, ותכף נדבר על זה, נמצא בסיכון שחלקו נובע משינויים בשווקים הגלובליים ובהייטק, העולם ההייטק הגלובלי, וחלקו נובע מהנסיבות המיוחדות של ישראל. אז אני לא אחזור, אם נגיד בנק ישראל אומר את זה, אז אני לא אחזור על כל המספרים האלה. אני גם לא צריך לדבר על המשבר בכלכלה העולמית, כולנו מבינים את זה, אבל אני אתחיל לקשור את זה בכל זאת לעולמות שלנו. אז אותו משבר, אותה אינפלציה, אותה עליית ריבית, העובדה שיש פתאום ריבית חסרת סיכון, כמובן מייצרת טלטלה מאוד משמעותית בשווקים, ראינו ירידות בשוקי המניות, אבל ראינו צניחה מאוד מאוד משמעותית בהשקעות פרטיות, בייחוד בהשקעות שהן מוטות צמיחה. כשאנחנו בעצם בשני עשורים של ריבית ריאלית של מתחת לאחוז, כל המשקיעים חיפשו כמובן צמיחה, וכאשר פתאום הריבית הריאלית היא גבוהה וניתן לקבל 5-6%, יש בריחה, יש עוד הרבה מאוד אפקטים אחרים, אני אדבר על זה אחר כך, ואני חושב שהמשבר הוא לא קצר. כן יהיה מיתון, יהיה soft landing, אין לי את התשובה, יש אי ודאות, אבל להנחת העבודה זה לא 2008, זה לא V, אנחנו מדברים פה על משבר שהוא הרבה יותר דומה למשבר 2000, שהוא משבר הרבה יותר ארוך, ויקח זמן לצאת מהמשבר הזה. אבל אני רוצה לדבר לכם על הטלטלה בתעשיית ההייטק העולמית. אז קודם כל צריך להגיד, הייטק בסוף מוכר מוצרים לשווקים, וכשיש ירידה בתקציבי הצטיידות של חברות, כשיש פיטורים בחברות, כאשר יש ירידה בצריכה הפרטית בכל העולם, ברור שזה משפיע על הביקושים, אז קודם כל יש ירידה ביקושים. אבל מה שמאוד חשוב, הייטק מבוסס על הון, שהוא הון יחסית סבלני, ארוך טווח, שמחפש צמיחה. אנחנו רואים ירידה דרמטית בשוק ההנפקות. בעצם שוק ההנפקות בארצות הברית סגור לחלוטין לחברות טכנולוגיה ולחברות צמיחה. אין היום דרך לגייס כסף פרטי. ובואו נדבר גם על ההשקעות הפרטיות. התמונה העולמית היום היא בין 40-50%, תלוי באיך אנחנו משווים. זאת אומרת, יש צניחה מאוד מהירה, מאוד משמעותית, שאם אני לוקח אותה אחורה 2-3 היא אפילו יותר מזה, בכמות הכסף שמגיע לחברות הייטק בעולם. זה לא קשור לישראל, אני עוד אגיע לישראל, תזכרו את המספר הזה של 40-50. איפה שאנחנו, נתון שהוא מאוד מאוד חשוב, ומי שלא מכיר את תעשיית ההייטק ואת מבנה המימון בה, זה כמה קרנות שמשקיעות בהייטק מגייסות. וזה נתון שמנבא עתיד, כי כרגע משקיעים מקרנות שגייסו לפני שנה, 2-3, עכשיו אנחנו רוצים לראות כמה כסף יגויס בקרנות, כי זה יגיד כמה כסף יהיה available בהשקעות העתידיות. יש צניחה דרמטית בכמות הכסף, אנחנו כנראה נראה את השנה הנמוכה ביותר, שאולי תגיע לקצב של 2015, לזה נתון שמנבא עתיד בצורה מאוד משמעותית בתעשיית ההייטק. אבל יש פקטור שהוא מאוד מאוד חשוב למי שלא חי את תעשיית ההייטק, פחות מכיר אותו ואני רוצה להתעכב עליו היום. אנחנו נמצאים בשינוי טקטוני במה שקוראים innovation cycle או מחזור חדשנות, אותו שינוי דרמטי שהוא תמיד מלווה גם באפסייד אבל גם בדאונסייד ואני רוצה לדבר עליו. אם אנחנו מסתכלים על עידן החדשנות של היום, זה התחיל בשנות ה-80 ממהפכת הסלולר. אנחנו עוד לא התרגלנו לעובדה שבעצם אפשר להרים את הטלפון ולדבר 4.5 מיליארד אנשים. זה המשיך עם האינטרנט, אבל בעצם עידן החדשנות שאנחנו חיים בו היום התחיל ב-2007. ב-2007 קרו המון דברים מדהימים. אפל יצאו עם הסמארטפון. פייסבוק יצאו עם הרשתות החברתיות ויצרו את אותו social paradigm, ואמזון יצרו את הקלאוד, את מחשוב הענן. הכל קרה בשנה אחת, בשנת 2007. זה יצר perfect storm של חדשנות יוצאת דופן, שקוראים לה Mobile Social Cloud, שבעצם היא הבסיס לכל הצמיחה הכלכלית שראינו גם בהייטק וגם בעולם בתקופה,
ונוצרו מכאן חברות ענק, החל מפייסבוק ונטפליקס וסטרייפ ו-Airbnb ואובר ועוד הרבה מאוד חברות אחרות, הם בעיקר השפיעו על מה שאנחנו קוראים הדיג'יטל קונסיומר, כלומר חיי הצרכן הפכו להיות דיגיטליים, 80-90% אנחנו מתקשרים דרך האינטרנט או דרך הסושיאל, אנחנו קונים, אנחנו מזמינים טיסות, אנחנו רואים סרטים, כל ה-social mobile cloud בעצם שינה לחלוטין, יצר צמיחה יוצאת מן הכלל. הצמיחה הזאת הביאה משקיעים. יש כאן מספר שהוא בעיניי הוא דרמטי והוא מדהים. $1.5 טריליון הושקע בהון סיכון במוצרים סביב הפלטפורמות האלה שנוצרו ב-2007. אחד הדברים, ואני לא אכנס לכל הפרטים של זה, אחד הדברים המדהימים שקרה ב-2007, שמחזור החדשנות הזה הובל על ידי חברות כמו גוגל ואפל ואמזון וכולי, שבאו עם תפיסה שבעצם אני קורא לה דמוקרטיזציה של innovation. זאת אומרת, בניגוד לחברות הטכנולוגיה הוותיקות שבאו עם solution, גוגל ואפל וכולי אמרו, אנחנו לא יודעים לתת את כל הפתרונות, אנחנו ניתן פלטפורמות, אנחנו ניתן לכם גם טכנולוגיה וגם מודלים עסקיים, כמו פרסום באינטרנט, חנות אפליקציות וכולי, ובנו בעצם תעשיית innovation, שישראל, תכף אני אגיע לזה, הייתה מרוויחה מאוד מאוד משמעותית מזה, והם יצרו באמת טרנספורמציה מטורפת עם הרבה מאוד חברות ענק. היום רוב המדד המשמעותי של מניות בעולם בנוי על חברות שנבנו ממחזור החדשנות הזאת. זה לא קרה בהיסטוריה אף פעם, ויש לזה השלכות מאוד משמעותיות. אני תמיד מספר שכשאתם מסתכלים על מיליון האפליקציות הראשונות באפל, 80% מהם פותחו על ידי חברות שהיו בהם פחות מ-20 עובדים. עד 2007 חברה עם פחות מ-20 עובדים, לא היה לה שום סיכוי להגיע לעולם, נוצר פה באמת תהליך מאוד מאוד דרמטי. התוצאה של זה, דרך אגב מאוד חשוב כמובן, הגיע קוביד. קוביד בהפוך על הפוך, בניגוד לציפיות, היה האצה דרמטית במהפכה הזאת. קוביד לא רק יצר תשתיות, למשל ה-5G, הרשת הסלולרית, פעם ראשונה בהיסטוריה, נפרסה לפני הזמן בארצות הברית, דרך אגב לא בארץ, אבל כן בארצות הברית. בעיקר הצרכנים למדו, אחת הטענות שלי למשל, שחלק מהשיפור שאנחנו רואים בפריון בענף הבנקאות, זה שאנשים התרגלו לצרוך שירותים דיגיטליים. אנחנו, אין ברירה, היינו תקועים בבית בקורונה, כולם למדו, הסבתא של כולנו יודעת לקנות היום באמזון ולשלם בבנקים וכולי, היה לזה האצה מאוד מאוד משמעותית. אבל, ואני חושב שזה כבר נכון 2-3, התחום הזה הגיע למיצוי והגיע לפלטו. אני חושב שאנחנו כבר 2-3 באירוע שקצת מיסחנו בגלל הקורונה, שבעצם אין יותר פלטפורמות חדשות. תחשבו, מה הסיבה באמת לעבור לאייפון חדש? כל פעם שהיה אייפון חדש, כולם היו קופצים עליו. היום אין באמת. אז סוף סוף אפל יצאו ואנחנו שמחים שאחת החברות שלנו הייתה מאוד מעורבת עם המשקפיים החדשות, אולי זאת תהיה פלטפורמה. אנחנו כבר הרבה שנים, אין פלטפורמות חדשות. יתרה מזאת, האמת, כמעט כל מה שאנחנו עושים, אנחנו כבר עושים דיגיטלי. אז גם המוצרים הם לא מספיק שונים היום. אז יוצאת עוד חברה, אנחנו רואים 3,000 חברות בשנה ומשקיעים ב10. וכבר כמה שנים אנחנו רואים שחלק גדול מהחברות הן כבר לא חדשניות. הן באות עם איזשהו שיפור קטן, שיפור שהוא יותר, נקרא לזה אינקרמנטלי, והוא לא שיפור שמביא value בצורה מאוד מאוד דרמטית. יש בעיות קשות ב-unit economics, בכלכלה של הפרסום באינטרנט עולה הרבה יותר כסף, יש לך הרבה יותר תחרות. השוק הזה הגיע לפלטו, ואנחנו רואים האטה בצמיחה כבר כמה שנים, ששוב, הקוביד קצת מיסך לנו. יתרה מזאת, כל הגל חדשנות המטורף הזה בעצם לא נגע בהרבה מאוד תעשיות. אני נותן תמיד את הדוגמה שלוקח, האינוביישן האחרון בתעשיית התעופה היה בשנות ה-50, כשהמציאו את המנוע סילון. לוקח לנו עדיין לטוס 12 שעות לניו יורק, כמו שלקח לנו לפני 70 שנה. תחשבו על זה. כנ"ל בתעשיית הרכב, כנ"ל בתעשיית התרופות. אין תרופות חדשות כבר 25 שנה שהן בלוקבאסטר למעט החיסון של קוביד שהיה הפעם ראשונה. כלומר, אותו innovation cycle מדהים שהוא היה, הוא בעיקר השפיע על חיי הצרכנים ועל חברות שמשרתות את הצרכנים, ובעצם תעשיות שלמות נשארו מאחור. וכמו שאמרתי, אנחנו מתחילים לראות פלטו. וכאן מגיע אבל מחזור חדשנות חדש. המחזור הזה, המחזור החדשנות החדש, נקרא לזה AI everywhere, אתם יודעים, אני מתאים את השמות בהרצאות שלי בשנים האחרונות לפי השם האחרון וכו', אבל אני רוצה כן לדבר עליו.
קודם כל, לדעתי, ואני 40 שנה בעולמות האלה, זה by far השיבוש הטכנולוגי הכי גדול שידענו אי פעם. זה יותר גדול מהאינטרנט, זה יותר גדול מהסלולר, זה יותר גדול מהסושיאל מובייל קלאוד, זה הדבר הכי משמעותי שאנחנו נזכה לראות כנראה בימי חיינו. יש לזה המון, אני לא אכנס כרגע להשלכות על החברה והכלכלה והפוליטיקה, יש לזה הרבה השלכות, דיון מאוד מעניין. אחד הדברים הכי מדהימים בשיבוש הזה, ואני, שוב, היכולת לקבל החלטות, לאבד נתונים, מעולם לא היה מוצר שקיבל 100 מיליון יוזרים תוך כמה חודשים. מה שקרה לצ'אט GPT, 100 מיליון יוזרים, שתבינו לאייפון זה לקח לדעתי משהו כמו 3 שנים, פה זה קרה ב4 חודשים. יתרה מזאת, כטכנולוג, אני אומר לכם שהקצב השיפור של היכולות הטכנולוגיות גדל פה אקספוננציאלית, בקצב שמעולם לא ראינו, בשום שיבוש טכנולוגי שראינו עד עכשיו. יש לזה השפעות מרחיקות לכת, מה שמדהים זה שהטכנולוגיה הזאת היא עדיין נמצאת בשלבים הראשונים, היא עדיין לא מוכנה לשימוש מסיבי, זה עדיין אטרקציה, אבל זה מהר מאוד הופך להיות כלי אמיתי, שלדעתי ישנה מאוד את המציאות שאנחנו נמצאים בה. מה זה אומר? לטווח הקצר זה שינוי דרמטי בהרבה מאוד מהסקטורים. בואו נתחיל בטכנולוגיה. החברות הראשונות שיושפעו, דרך אגב, גוגל היא החברה הכי מאוימת מהעולם הזה, כי search יכול ללכת החוצה, אבל לגבי R&D, כבר היום, ודיברנו על זה היום בבורד של מכון אהרון, היום לכתוב תוכנה פשוטה, AI יודע לעשות יותר טוב מרוב המתכנתים בעולם, חלק גדול מאותם מתכנתים שלא עושים דברים מסובכים, או שלא צריך אותם, או שהם יצטרכו להמציא את זה חדש, או כמו שאנחנו תמיד אומרים, more with less. יוכלו, שזה פריון במונחי כלכלה, נוכל לעשות הרבה יותר דברים עם הרבה פחות אנשים. כנ"ל ביכולת להעריך סיכונים פיננסיים, היכולת לייצר, אני יושב בבורד של החברה שמובילה בעולם 80% ממפתחי המשחקים בעולם, הייתי בסן פרנסיסקו שבוע שעבר, ראיתי דמו איך משחק שלוקח 3 חודשים לפתח, הם מפתחים אותו בשעתיים. כלומר, ההאצה הזאת של היכולת לייצר תוכן, יש לזה המון כמובן משמעות. אני חושב שבחינוך יש לזה, אולי פה נתחיל לראות פתרונות מאוד מעניינים, וכמובן על הקונסיומר זה מאוד ישפיע. בטווח הארוך יש לזה קצב שינויים הרבה יותר משמעותי, כי זה ישפיע על היכולת שלנו להגיע לחלל, על היכולת להאריך את חיי האדם ולמצוא תרופות, אולי גם לטפל למשל בבדידות, כל הנושא של אוטומציה. תראו, אני לא נכנס כרגע האם זה 50%, 70%, אין היום נתונים, ובעיקר הדבר הכי חשוב זה הרבה צניעות, כי אנחנו לא יודעים עדיין מה שאנחנו לא יודעים. אבל אין ספק שחלק גדול מה-white collar, חלק גדול מהעבודות צווארון לבן, יוכלו להתבצע הרבה יותר טוב על ידי AI. אז יכול להיות שזה אותם אנשים פשוט יפיקו הרבה יותר, או יכול להיות שאנשים יצטרכו להמציא את עצמם, כנראה שזה גם וגם. אבל זה חלק מאוד מסיבי, אני אתן לכם דוגמה אחת, למשל חברה שלנו שאנחנו מושקעים בה, יש לה 120 איש ב-customer support, הם מוציאים עכשיו AI והולכים לפטר 100 מתוך ה-120, והם טוענים שהשירות ישתפר. זאת אומרת, יש כבר הוכחות אנקדוטליות, שאנחנו מדברים פה על שיבוש שהוא דרמטי שמעולם לא ראינו אותו, כמובן, זה ישפיע לנו על climate tech, על food וכו'. הדבר המדהים הוא שמבחינת, אם אני חוזר רגע לתעשיית ההייטק, החברות הגדולות ביותר נוצרות כשיש שיבוש, כשיש גל חדשנות. ככה נוצרות חברות גדולות, ולכן אם אתם רואים את כל החברות הענקיות שנוצרו, הם נוצרו בעקבות ה-innovation cycle. היום נוצרות החברות הגדולות של הבה. היום הגוגל והאפל החדשים וכולי נוצרות, תזכרו את זה כשנדבר על כמות ההשקעות בהייטק הישראלי. אז עכשיו בואו נדבר על ההייטק הישראלי, ואני עוד לפני שאני מדבר על הצד הפוליטי. אז קודם כל צריך להגיד שהיזמים הישראלים לאורך השנים ידעו להתאים את עצמם. עברנו משבבים לתקשורת, לתוכנה, לאינטרנט, לפינטק, באמת, היזמים הישראלים המציאו את עצמם מחדש, ואני מאמין גדול ביזמים ובטכנולוגיה וביכולות הישראליות. אבל שינויי ה-AI מצריכים קצב שינוי בתעשייה שלנו, בתעשיית ההייטק, בקצבים שלא ראינו מעולם, והתעשייה הזאת חייבת להמציא את עצמה מחדש. האם לישראל יש באמת יתרון תחרותי ב-AI?
בהרבה מובנים כן, יש לנו פה הרבה מאוד יכולות בתחום של Computer Science, AI בסוף זה טכנולוגיית Computer Science, יש לנו הרבה יכולות בתחום השבבים, יש לנו הרבה יכולות בתחומים אחרים. אבל אני רוצה להראות לכם כמה נקודות שאותי מאוד מדאיגות. קודם כל, תעשיית ההייטק הישראלי עדיין מצויה בהווה, ולדעתי עדיין לא הפנימה. מה שאתם רואים זה חלוקת ההשקעות בהייטק הישראלי, לעומת חלוקת ההשקעות בהייטק הגלובלי. ואתם רואים שישראל עדיין משקיעה המון בסייבר, לא משקיעה מספיק בפודטק, לא משקיעה, דרך אגב, הערה של אמיר, של הנגיד, לגבי הצורך ברשות החדשנות, לפצות על כשלים, הנה דוגמה מדהימה, ויש שאלה, האם ההייטק הישראלי לא משקיע קצת בחדשות של אתמול, והאם אנחנו מספיק משקיעים בדברים הבאים. אבל בעיניי יש דבר אחד שעוד יותר מדאיג אותי. בניגוד, וזאת נקודה שהיא נורא חשובה, בניגוד, מכיוון שאני חושב שהאפליקציות של AI ישפיעו על דברים כמו חקלאות ובנייה וחומרים והרבה מאוד דברים אחרים, למדע יש חשיבות. כל הנס הזה של ההייטק הישראלי היה מבוסס ב-70-80% על בוגרי היחידות הטכנולוגיות של אמן. בואו נגיד את זה פעם אחת ולתמיד, זה הסטטיסטיקה, זה המספרים, אנחנו לא אוהבים לדבר על זה, אבל זאת האמת. יש תמיד, הנה יושבים פה משפחת ברוניצקי, יש באמת צדיקים שהצליחו לפתח חברות על בסיס מדע, בני לנדה וכולי, אבל הם לא הרוב של ההייטק הישראלי. רוב ההייטק הישראלי זו תוכנה, מדעי מחשב, מבוסס על בוגרי 8200. זה לא העולם של מחר. בעולם של מחר, לבייסיק סיינס, יש חשיבות. אם לא יהיה לנו פה יכולות בכימיה ובחומרים ובביולוגיה ובפיזיקה ובמדע, אם המעבדות המחקר של האוניברסיטאות ימשיכו להיות כל כך חלשות בהשוואה בינלאומית, ישראל תאבד את היתרון היחסי שלה. וזאת נקודה שנורא צריך לזכור. תזכרו על התחומים שאני חושב שהם התחומים המעניינים. אז איפה אנחנו נמצאים? זה כמות האוניברסיטאות בטופ 100 בריסרצ' בישראל 0. אין לנו אף אוניברסיטה שהיא חלק מה-100 אוניברסיטאות המובילות בעולם. יש תחומים מעטים יחסים, אופטיקה, לייזרים, דברים כאלה שעוד יש לנו מדע. לצערי הרב, היום בכל קנה מידה בינלאומי, ואני יכול להגיד לכם, כדוגמה, יש לנו חברה מאוד מוצלחת ב-Computational Biology. הצוות הוא אנשי Computer Science מישראל, אבל ראש מעבדת האימיונולוגיה מסטנפורד. זאת אומרת, בסוף אולי יזמים ישראלים ימצאו את המדע בחוץ. אבל אם אני מסתכל על מדיניות ממשלתית, למה לנו אין השקעה מסיבית במדע? אתם רואים כמה ישראל משקיעה במופ. כמה מהמופ הזה באמת מתבצע באוניברסיטאות? כמה מזה זה basic research? מדברים על R&D. כמה נמצא R? אני מודאג, אני חושב שיש פה חולשה בסיסית לישראל ביכולת להיות תחרותי. אוקיי. ואם זה לא מספיק, יש לנו מהפכה. זה הרגע הנכון, אמרתי את זה למנהיגי הרפורמה, אמרתי, מצאתם את הרגע, לא רק שנפלתם על הדור הלא נכון, גם נפלתם ברגע הכי לא מתאים. בנקודת הסיכון הכי משמעותית, ואני חייב להגיד, רבותיי, זה לא רק סיכון, אמרתי את זה בעבר ואני אומר את זה גם היום, זה סיכון קיומי לתעשיית ההייטק, זה סיכון אמיתי לחברה בישראל, זה סיכון אמיתי ויש לו משמעות. אז בואו נדבר רגע על מה המשמעות. קודם כל, צריך לזכור, הייטק הישראלי תלוי לחלוטין בשווקים הגלובליים. אין פה תעשייה מקומית. אין פה שוק מקומי, מעל 90% מהכסף מגיע מחול, כמעט כל ההכנסות, ויש לנו 370 מתוך ה-Big 500 של מרכזי פיתוח רב-לאומיים שנמצאים בישראל, שהם אחוז לא קטן, לא רק מהמועסקים, לדעתי זה רק פחות מ-20% מהמועסקים, אבל הרבה מאוד מקור ידע, ואני מזכיר לכם שאינטל היא אחוז גדול מאוד מהייצוא של מדינת ישראל. אז קודם כל בהיבט החיצוני, עכשיו אני אמרתי את זה כשהייתי פה בכנס הרצליה, זה כבר לא התראה אסטרטגית על מה יקרה אם. עכשיו אני משקף לכם כי אנחנו נמצאים כל היום. לצערי הרב היום, אין ספור גופים בעולם עצרו לחלוטין את ההשקעות בישראל. זה לא מה יקרה אם תעבור הרפורמה. זה קרה, עכשיו זה קורה. כבר, איך אמרתי את זה? היו פה מלא ביטחוניסטים, אז אמרתי כבר חצו את הגדר. זה כבר לא התראה מה יקרה, זה קורה. כל הגופים הממשלתיים הגדולים, קרנות העושר המובילות בעולם, קרנות פנסיה, אנדאומנט, עצרו לחלוטין את ההשקעות בישראל. המשפט ששמעתי בשבועות האחרונים במפגשים האינסופיים שלי בלנסות לשכנע אותם שיהיה בסדר, get your house in order. כלומר, יש להם תחושה שרמת האי-יציבות הפוליטית בישראל
מגדילה להם מאוד את הסיכונים. אנחנו ראינו כבר 3 מרכזי פיתוח רב-לאומיים, תזכרו, התעשייה נמצאת במשבר בעולם, יושבת חברה רב-לאומית, צריכה לסגור מרכזי פיתוח, אולי ישראל היא מקום טוב להתחיל לסגור בו. איפה שאני הכי מודאג כמובן, ושוב אני מביא מספרים ועובדות, זה הירידה בקצב ההשקעות. אם אתם זוכרים, הראיתי שבעולם הירידה היא בקצב של 40-50%, הירידה בישראל היא כרגע 80%, ולצערי אנחנו צופים להגיע לירידה של 90%. עכשיו, במודלים של מכון אהרון שאני תכף אציג, כל $1 מיליארד בערך 3,500 משרות, אבל זה הרבה יותר מאשר המשרות, כי תזכרו שיש לזה השפעת תל"ג מאוד מאוד משמעותית. לנפילה הזאת בהשקעות יש משמעות. עכשיו תזכרו את הנתון שאמרתי לכם לגבי קרנות, זה הגיוסים של קרנות ישראליות עד עכשיו. כלומר, עוד פעם, בראייה עתידית תזכרו כמה קרנות מגייסות עכשיו, יגיד לנו כמה השקעות יהיו בשנים הקרובות. ולצערי, אנחנו רואים disproportionate ירידה בישראל. אין שום סיבה, נכון, אני מודאג מבייסיק ריסרצ', אני מודאג מדברים אחרים, אבל הסיבה היחידה שזה קורה, זה המשבר הפוליטי. ולדעתי אסור לדבר פה רק על רפורמה משפטית, זה כבר הרבה מעבר לזה, אלא יש פה תחושה של מתקפה על ה-DNA של מהי מדינת ישראל, ולצערי אותו כולם מתעסקים בזה. אבל אני רוצה גם להגיד מילה על ההיבט הפנימי. החברים שלי בתעשיית ההייטק לא עושים כמעט שום דבר אחר, חוץ מלהתעסק במחאה. יש לזה השלכות, במקום להתמודד עם האתגרים שדיברתי להם, הם מתעסקים במחאה. אני לא יודע אם זה 60 או 80%, יש ויכוח בחברות החדשות שנרשמות היום, נרשמות בדלוור, יש לזה השלכה ארוכת טווח על גביית המיסים בישראל. אנחנו רואים אנשים שעוזבים את הארץ, יש לנו, אין לי נתונים, אבל יש לנו הרבה מאוד נקודות אנקדוטליות. מכון אהרון עשה עבודה והציג אותה גם לאגף תקציבים וגם לבנק ישראל, מה המשמעות של מקרו-כלכלה. כרגע בגלל המשבר הגלובלי בשלוש שנים הבאות אנחנו רואים ירידה, שוב זה מכון אהרון, צריך לתת את הקרדיט לצביקה ולחוקרים, המשמעות היא שכלל המשק, עוד לפני המשבר הפוליטי, הצמיחה תרד בצורה משמעותית, כרגע מדברים על 1.5% בטווח של 3 שנים, בגלל הירידה בהייטק. אם המשבר ימשיך וישראל תמשיך להיות בצורה לא פרופורציונלית, ויש כל מיני מודלים שלקחנו, אם נחזור ל-2015 או נחזור ל-2019, המשמעות יכולה להיות בעצם עצירה מוחלטת של הצמיחה, ובערך כ-90,000 פחות מועסקים בהייטק הישראלי. רבותיי, זה סיכון אמיתי. יש פה דגרים מאוד משמעותיים בטרנזישן הזה, והמשבר הפוליטי מגביר את זה בצורה משמעותית. אם לא נחזיר את הרכבת, אנחנו נמצא את עצמנו חזרה 10 שנים אחורה. תודה רבה. תודה רבה שלמה על הדברים המדכאים. אני רוצה להזמין את גבי אשכנזי, לשעבר שר החוץ והרמטכ"ל ה-19 של מדינת ישראל, של צה"ל. גבי, בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם, זכות להיות כאן הערב, אני לא אחזור על כל המכובדים, אבל אני באמת לא יכול שלא להגיד מילה, כמי שמכיר מכוני מחקר בארץ ובעולם, באמת גאווה גדולה לשמוע את המחמאות למכון אהרון על המקום שהוא כבש לעצמו, ובעיקר על ההשפעה, על המחשבה ועל העשייה, בכל מה שקשור למדיניות הציבורית, במיוחד זו הכלכלית. אני בהתחלה חשבתי שהביאו אותי לעודד אתכם אחרי מה ששמענו כאן עם שלמה, אבל כשאני מסתכל על המצב, אז אני לא בטוח שאני אהיה איש בשורה. ביקשו ממני לדבר על האתגרים הביטחוניים של מדינת ישראל במבט נוכחי וטיפה קדימה. אז אני רוצה לדבר על הסביבה האסטרטגית שאנחנו חיים בתוכה, על המציאות הישראלית וכמה נגיעות בזירה הגלובלית. המעצב המרכזי, כשמסתכלים על הזירה של המזרח התיכון, במובן הרחב שלה, כלומר כולל המפרץ, המעצב המרכזי שמשפיע על הנעשה כאן, זה כמובן התחרות הגוברת בין ארצות הברית לסין, על רקע טיואן, ובכלל על ההגמוניה בעולם, אפשר לומר. יש כאלה שכבר מתארים, לאור המפגשים, גם פה ושם צבאים, איזה סוג של מלחמה קרה מחדש.
זה מעצב אחד שמאוד משפיע על כל השחקנים באזור, אני מיד אתן לזה דוגמאות, תזכרו אותו, והדבר השני כמובן, אם תרצו, המלחמה החמה, אוקראינה, רוסיה, מאבק גובר והולך, מחריף הייתי אומר, בין מעצמתי, בלי סוף שנראה לעין, בלי תיווחים, ומכיוון ששני הצדדים לא יכולים להפסיד, אז לא כל כך ברור איך זה יסתיים, אבל הוא משפיע באופן ישיר על האזור שלנו ועל השחקנים. כשמסתכלים על הסביבה, אני חוזר אליה, מי שיש לו עוד קצת קשב מעבר לרפורמה ולכל מה שקורה כאן, אז לא יכול להחמיץ שיש פה שינויים דרמטיים, במיוחד בשנה האחרונה, רק בחודש מרץ האחרון, עושה רושם שאחרי שכולם פחות או יותר דיברו עם כולם, כולם חותמים הסכמים עם כולם. אני רק אציין את המרכזים שביניהם. איראן וערב הסעודית. זה נכון שהיו יחסים עד 2016, לא משנה למה הם התפוצצו, הם חזרו. כולל הסכמים לשיתופי פעולה, לא רק כלכליים. קטר שהייתה מוחרמת על ידי ערב הסעודית והאמירויות, ביטלו את החרם. סוריה חוזרת לחיק הליגה הערבית, אסד כאן כדי להישאר. לכל הדברים האלה יש כאן סיבות, אני לא מזכיר כאן את כל ההסכמים, וכמובן בראשם איראן ורוסיה. הסיבה לדבר הזה, כשמדברים עם מנהיגים באזור, ויש לנו קשר עם לא מעט מהם, חלק פורמלי, חלק פחות פורמלי, זה קודם כל בגלל הדימוי, התפיסה, שיש כרסום באמינות של המשענת האסטרטגית הביטחונית האמריקאית, ולא מעט מהשחקנים, במיוחד ערב הסעודית, היא המרכזית שבהם, אבל לא היחידה, מחפשים סוג של גידור, אם תרצו, של הסיכונים, לשכך חלק ולהפיג חלק מהמתיחויות, ולחפש גם משענת אחרת. מין סוג של דיטנט, כמו שחלק מהאנשי המקצוע קוראים לזה, במזרח התיכון. ערב הסעודית בתיווך של סין, שמנצלת את מה שנתפס כיציאה אמריקאית מאזור המזרח התיכון, מחרסמת בהגמוניה האמריקאית כאן, עושה הסכם עם איראן. ערב הסעודית עברה אירוע מכונן אחרי מי שזוכר את התקיפה של החות'ים בארמקו בחסות האיראנים, המסקנה של MBS, מנהיג צעיר, קצת אולי קפריזי אבל מאוד אמיץ, זה שצריך לפזר את הסיכונים. ואחרי 150 שנה של הגמוניה מערבית, שלא לומר אמריקאית, ערב הסעודית לא הכירה מציאות שבה אין לה משענת אסטרטגית בטוחה. ולכן היא מחפשת סוג של פתרון, חלק מזה זה משענת אחרת, חלק מזה זה הפקת המתח עם איראן. שלא תתבלבלו, ערב הסעודית מבחינת הביטחון הלאומי שלה רואה את איראן כאיום המרכזי. אבל כשהיא רוצה להגשים את החזון הכלכלי שלה, ולאן ש-MBS, היורש המוצהר, המלך הבא, רוצה לקחת את סעודיה ביום שאחרי הנפט, הוא צריך יציבות, הוא צריך להפיק את המתחים, להקטין את הסכסוכים, ולהפוך את ערב הסעודית לאיזה האב אזורי, שיאפשר לה להתקיים גם ביום שלמחרת הנפט. איראן מנצלת את המציאות הזאת, לנקוט עמדה מאוד, הייתי אומר, עם תעוזה, ובעצם עושה הסכם וברית עם רוסיה, באופן מופגן, שמעיד על התעוזה שיש לה. הדבר הזה מקרין למדינת ישראל לא מעט סיכונים. שוו בנפשכם שבתמורה למל"טים, ויותר נכון לומר מפעל המל"טים ונשקים אחרים, תחמושות וכל סוג של ציוד שהצבא הרוסי נזקק לו, הם מקבלים בתמורה לא מעט אמל"ח, שעד לפני 3 שנים אפשר בכלל לא לדעת שהרוסים ייתנו להם. מדברים אפילו על S-400, מטוסי תקיפה מתקדמים הסוחויים, וכיוצא באלה ציוד, כולל ציוד מערבי שנתפס כשלל ומועבר לאיראן, למה שהם מאוד טובים בו, reverse engineering. כל ההתפתחויות האלה לא מבשרות שיפור למאזן האסטרטגי שלנו במזרח התיכון. זה עדיין לא פוגע בהסכמים הקיימים, אבל יש בכך התפתחות שמבטאת, אני חושב, איזה סוג של החלשה. מי שחשב שיהיה פה איזה מחנה סוני ישראלי כנגד איראן עם איזה סוג של בידוד, אז הגבולות רבותיי מטשטשים והמציאות היא הרבה יותר מורכבת. איראן
אפשר לומר כבר, אם עד עכשיו דיברנו מדינת סף, תהיה, לא, איראן התבססה בסף הגרעיני. אני חושב שהיום מותר לומר שהיציאה מההסכם בלי פלן בי הביאה את איראן למקום הכי קרוב לפצצה. אין ויכוח בין המומחים שיש לה חומר מועשר ויכולת להשאיר 90% במספר שבועות ל5 או 6 פצצות. יש ויכוח כמה זמן ואם קבוצת הנשק מוכנה, בין חודשים, לפי, אם אתם שומעים את העדות הפתוחה של יושב ראש המטות המשולבים בקונגרס, אז זה יכול להיות חצי שנה, 8 חודשים, לפי המודיעין הישראלי כנראה 1.5 שנה או 2 שנים. כרגע כולם מבינים שאין החלטה איראנית ללכת לשם. יש הרחבה של ההגמוניה האיראנית באזור, עם כל המב"ם והפעילות המאוד מרשימה שצה"ל עושה בסוריה. איראן הצליחה להתבסס בסוריה, היא לא הצליחה לממש את החזון של קאסם סולימני, של כמות האנשים, של שליטה בנמלים, בשדות תעופה וכיוצא באלה דברים, אבל אי אפשר להגיד שהיא לא מתבססת שם, והאחיזה שלה גוברת, כולל ההשפעה על אסד, שגאמור חרף חזרתו לליגה הערבית, עדיין נשען במידה רבה על האיראנים. המשבר הפנימי הישראלי, שאני אגיד עליו כמה מילים, מקרין כמובן חולשה גם על האזור. אפשר לראות את זה בהתנהגות גם של הג'יהאד, גם של חיזבאללה, המחבל שנשלח ממגידו, הירי מדרום לבנון של כמות של עשרות רקטות, הירי מדרום סוריה, כל זה קורה בחודש מרץ, פחות או יותר סביב פסח, מי שזוכר. נכון שהיו כאלה דברים בעבר, היה אירוע של חדירה מצד לבנון באירוע מצובה, מי שזוכר, אבל ההצבר הזה, כולל ירי שקדם לזה, של טילים לקריש, כל זה מעיד על תעוזה הרבה יותר גבוהה ומתיחת גבולות, שאולי לכך התכוון ראש אמ"ן שהוא אמר שחיזבאללה יכול לטעות בהבנת מרחב הפעולה במלי לדרוך את התגובה הישראלית למלחמה כוללת. הדבר הזה מגדיל כמובן את הסיכוי למיסקלקולציה. המציאות האסטרטגית סביבנו כזאת, בעידודה של איראן, שאנחנו מדברים על תרחיש רב זירתי, למעשה צה"ל כבר מתכונן לזה. אני לא רוצה לומר ששתי חזיתות זה דבר חדש לצה"ל, זה לא דבר חדש לצה"ל, אבל זה חדש יחסית לשנים האחרונות, שבה אנחנו נצטרך, מציאות שבה נצטרך להתמודד עם יותר מזירה אחת, גם בצפון, גם בעזה, גם מאיו"ש, אולי בערים המעורבות, וכמובן מזירות הרבה יותר רחוקות. להזכירכם שכבר היו ניסיונות שנכשלו לשלוח לכאן טילי, זה לא בדיוק טילי שיעוד, זה מל"טים, גם מהזירה של החות'ים בתימן. הדבר הזה יצריך את צה"ל לחלק את המשאבים גם בכוח וגם ביכולת שלו להשיג הכרעה בזמן קצר בזירות השונות הללו. אני לא רוצה להזכיר את חולשת הרש"פ, זה אמנם לא רחוק מאיתנו, זה ממש בתוכנו, על כל האירועים האחרונים שקורים. מי שעוקב אחרי הפעילות של צה"ל, למעשה רוב הנטל הביטחוני, בניגוד ללפני 3 ו4 שנים, מוטל על כתפי הצבא. המנגנונים בעבר עשו פעולות מסוימות, הם כמעט ולא עושים, והכי חשוב, הכניסות לתוך האזורים הפלסטיניים כשצריך וצריך לסכל, נהיות קשות מפעם לפעם. זה ממש פעולות מאוד מרשימות לכל מי שמכיר אותן, והן מסתיימות כמו שהן מסתיימות הרבה מאוד בגלל המיומנות של הצבא, והאופן שבו הכוחות פועלים ומבצעים סיכולים. אבל צריך להודות שרק השנה היו למעלה מ-20 הרוגים בפעילויות של ארגונים מבוזרים כאלה, צעירים שבצבא אומרים לא ידעו את האינתיפאדה. זה בכלל לא משנה, אבל הזירה הזאת מבעבעת. תוסיפו לכך את העובדה שאנחנו לא מבית ערוכים, לא הפלסטינים, לא אנחנו, ליום שאחרי אבו מאזן, שהוא ככל הנראה מתקרב. כל זה גם מהווה אתגר אחד כולל. אני לא רוצה להגיד שבמובן הזה יש לישראל איזה איום קיומי. אנחנו מדברים על שני איומים קיומיים, אחד הקונבנציונלי ואחד הבלתי קונבנציונלי. האיום הקיומי הקונבנציונלי האחרון שלפי דעתי היה במדינת ישראל, היה ביום כיפור. כל מי שהיה במלחמה הזאת, ואני זוכר אותה בתור חייל צעיר, הבין מה קורה אם עוברים את
העמדה שלו ליד נפח, ואחרי זה זה אחולה ואפולה, ממש כיבוש שטח, כולל בסיני, במיוחד ביום שאחרי כישלון התקפת הנגד. לא היו כוחות מאחורנית, ואם לא היינו בולמים את מי שהיינו צריכים לבלום, היינו מסתכנים ממש בכיבוש של שטח, של מדינת ישראל. זה נשמע דמיוני, אבל זה היה המצב. אין לנו איום כזה היום. אני לא מזלזל בחיזבאללה, ואני לא מזלזל בחמאס, רחוק מזה, יש להם יכולות מאוד מרשימות, אבל לא זה ולא זה יכולים לכבוש את הגליל או את הנגב. האיום הוא בעצם על העורף. האיום המרכזי הוא על העורף, ואני אחזור על זה כשאני אדבר על החוסן החברתי. האיום השני הוא איום בלתי קונבנציונלי. עד היום, היכן שהוא התגבש, ישראל השכילה לטפל בו. אנחנו רואים פוטנציאל של איום קיומי כזה מצד איראן, ואם הוא יצא לדרך, אני חושב שלא תהיה ברירה, אם לא תהיה דרך אחרת לעצור אותו, לבצע פעולה, ולכך צה"ל נערך. אבל מה שחשוב שכל האתגרים הביטחוניים האלה, כשאני עובר אותם במהירות רבה, אולי לראשונה בתולדות המדינה, פוגשים את מדינת ישראל במצב הכי בעייתי שהיא הייתה בו אי פעם. ולמה זה חשוב? משום שאם תרחישים ביטחוניים רב-זירתיים מהסוג שתיארתי אותם, פוגשים משבר פנימי מאוד עמוק, ההשלכות על היכולת לנהל אותו בהצלחה, באופן שנשמור על רציפות תפקודית, באופן שאנשים יזדהו עם המטרות, באופן שנתאושש ממנו במהירות, מה שאנחנו קוראים החוסן החברתי, היא מאוד מאוד בעייתית. ההשלכות של הדבר הזה יהיו מאוד מאוד בעייתיות. ישראל מעולם לא התמודדה עם מצבר של איומים או התממשותם, כשהמצב הפנימי שלה היה כמו שהוא היום. אני צעיר, אני מבוגר מספיק לזכור את התחושות שהיו לנו ביום כיפור. אני אומר לכם שמה שבלם באמת ותיקן גם את השגיאות של הדרג המדיני באותה מלחמה, זה באמת אותו חוסן חברתי, כאילו מושג חמקמק כזה שלא מבינים אותו. זה הנכונות של האנשים, של החייל, של הלוחם, של האיש בעיר, בכפר, בהגה, כמו שקראו לזה, להזדהות עם המדינה, עם הצורך להגן עליה, ולשמור אותה לדורות הבאים. ממש במובן הכי בסיסי של המילה, עם נכונות להקריב חיים. זה נשמע כמו קלישאה, זה נכונות להקריב חיים. כשמדברים עכשיו היום על הצבא, ועל הטייסים ועל האחרים, תזכרו את המושג הזה. בכלל, כל המילואים האלה, זה 3-4% מהאנשים בגילאים הרלוונטיים. זה אנשים שמוכנים לשלם את המחיר הכי יקר, בגלל שהם הולכים למילואים. הלכידות הזאת היא מאוד, מאוד חשובה, ובמובן הזה, אם מתממש אחד האיומים, אנחנו נעמוד אתגר שאולי אפילו מגלם סוג של איום קיומי פנימי של החברה הישראלית. לא בגלל שאנחנו נחותים בעוצמה הצבאית. בגלל שיש משבר שחיקה שחיקה זה מילה עדינה, של הסולידריות החברתית, של הערבות ההדדית, של הנכונות להזדהות, עם הנכונות של להקריב למען ממש להגן על הריבונות של המדינה. אבל אם זה לא היה מספיק, האתגר הזה בא גם על רקע מציאות שאפשר לומר במידה רבה, אנחנו חוללנו אותה. מדברים בערכות המצב על תפניות. אני לא חושב שזו תפנית שמישהו העריך תקרה לפני שנה, ואני מדבר על כך שהמדיניות של הממשלה הנוכחית הביאה למשבר עמוק ביחסי ארצות הברית וישראל. כל מי שמבין את העומק ואת האופי ואת החשיבות של הקשר האינטימי העמוק, לא רק בין הממשלים, אלא גם בין הממסדים הביטחוניים, ועל החשיבות האדירה האסטרטגית למדינת ישראל, בגיבוי, בתמיכה, בליווי, באירועים ביטחוניים, מבין את עומק הבעייתיות שבמשבר הזה. אני כבר לא מדבר על ההתרחקות של חלק מהציבור האמריקאי, הקונגרס, חלק מהיהדות. הברית הזאת היא אבן מרכזית בביטחון הלאומי שלנו. חוסר תמיכה וירידה במצבר הלגיטימיות בעולם. היום, במלחמות של היום, זה דבר שמאוד חשוב למדינת ישראל כשהיא יוצאת למערכה
אפילו בעזה. אני כבר לא מדבר על ה-BDS. יש סיכון להסכמי אברהם, בוודאי בלתי אפשרי במציאות הזאת, אם יתממש אחד מהאיומים, גם להרחיב אותם. על המציאות הכלכלית והצורך של כלכלה חזקה כרגל בביטחון הלאומי לצד העוצמה הצבאית והחוסן החברתי, לתמוך את הצרכים, לא רק במובן של המחקר ופיתוח, ממש לגודל הצבא ולשמירה של היתרון האיכותי של צה"ל, נדרש תקציב שיתמוך אותו. במציאות של משבר כלכלי, של היעדר הכנסות למדינה ותקציב שלא מסוגל לתת את המענה, אנחנו ניקלע לקושי נוסף. חוסר היציבות הפוליטית, על זה אני לא רוצה להרחיב, וכמו שאמרתי, מעל כולם, בעיניי המשבר הכי חמור זה המשבר החברתי העמוק שידענו אי פעם, והשסע והקיטוב. אז השאלה, אם לא מתווכחים כל כך על הדיאגנוזה, באמת מה נדרש במציאות הזאת? אני חושב שהדבר המיידי שנדרש זה קודם כל לשנות את סדר העדיפויות. במקרה הזה אני מסכים עם סדר העדיפויות שנדמה לי לא אחר מאשר ראש הממשלה אמר מיד אחרי הקמה או בצמוד להקמת הממשלה, איראן, למנוע גרעין באיראן, הרחבת הסכמי אברהם, באמת אם נצליח, זה נשמע עכשיו דבר מאוד עתידני, נצליח להביא את סעודיה, זה לא דבר בלתי אפשרי, אני אומר לכם, גם על רקע ההסכמים שהם עשו. יוקר המחיה, נדמה לי הדבר השלישי, והביטחון האישי או המשילות. ואני שואל את עצמי, מה יסדר את כל הבעייתיות שציינתי קודם? הגורם הראשון זה כמובן הסרת הרפורמה המשפטית, המהפכה המשטרית הזאת. זה באחת ישפר את היחסים שלנו עם ארצות הברית. אני לא יודע כמה זה יביא השקעות וגיוסים להייטק, אבל זה בוודאי יתרום לכלכלה, היציבות והוודאות הזאת. זה יחזק את הסכמי אברהם, ואני חושב שזה יגדיל את הסיכוי אפילו להרחיב אותם, וזה יביא לי יותר שקט חברתי, אבל אני לא חושב שכאן אפשר לעצור. נדמה לי שכשאני מסתכל על החברה הישראלית, הבעיה שמונחת לפנינו איננה כבר רק הרפורמה המשפטית. דומה שהחברה שהייתה מוכנה לקבל עד לאירוע האחרון כל מיני דברים שהסכנו לחיות איתם, כמו חלוקת הנטל, כמו סוגיות של החינוך. נדמה לי שכבר היום ציבור גדל והולך לא יקבל אותם, צריך לפתור את כל הדברים האלה. צריך לגבש תפיסת ביטחון לאומי כזאת שתגדיר את סדר העדיפויות, את האינטרסים ארוכי הטווח של מדינת ישראל, וכידוע זה לא רק עוצמה צבאית. התחום של החינוך למשל. אני לא יודע כמה מכם יודעים, במדינת ישראל, בזרם החינוך הממלכתי, הרגיל, האזרחי, לא הדתי, יש 52% מתלמידי מדינת ישראל, הם מרכיבים 87% מהמתגייסים לצה"ל. אוקיי? 52% בממלכתי, הם 87% מהמתגייסים לצה"ל. המציאות שבה ציבור קטן והולך, נושא על כתפיו ציבור גדל והולך, שלא משרת, לא לומד, לא משרת, לא עובד, לא משלם מיסים, לא חלק מהמדינה, נדמה לי שעל מרבית הציבור לא מקובלת. צריך לשנות את כל הדברים האלה. אז מה יפתור במבט לעתיד את האתגרים הביטחוניים, את הקרע והשסע החברתי? מה יכול להביא לסדר עדיפויות, לטיפול בחוק הגיוס, ואני אין זמן פה לפרט, יש פתרונות לדברים האלה. אני חושב שרק ממשלה שתזכה ללגיטימיות רחבה של מרבית הציבור, של קונצנזוס, לא של 61-62. לא ממשלה צרה, ולא משנה מאיזה צד פוליטי. רק ממשלה כזאת תוכל לעשות את זה. במילים אחרות, אני כבר מזמן מחזיק בדעה, שרק ממשלת אחדות תהנה מלגיטימציה להוביל מהלכים מז'וריים כאלה. על השאלה אם זה אפשרי או לא, אפשר להתווכח, זה דיון להרצאה אחרת. אבל זה מה שמדינת ישראל צריכה, ממשלת אחדות. אני אתן לכם דוגמה אחרת. בסוף הרי זה עניין של אנשים.
לו יתואר שמחר בבוקר הסכם השלום המאוד חשוב והאסטרטגי עם מצרים היה מופר והמצרים היו נכנסים עם צבא לסיני. אני אומר לכם, היו פה מקימים ממשלת חירום, ממשלת אחדות חירום. לפי דעתי המצב היום של מדינת ישראל, החיצוני והפנימי, הוא כזה, שהוא במידה מסוימת יותר חמור ממה שתיארתי עכשיו. אני משוכנע שללא פתרון כזה, של פלטפורמה פוליטית כזאת, במנותק כרגע אם היא סבירה או לא, היא אפשרית, כי זה מעשה של אנשים. רק היא תביא לפתרון ארוך טווח, ולתחילה של ריפוי של כל מה שקרה. אז עכשיו בולמים כנראה, אני מקווה שנצליח לבלום, אבל צריך לראות איך אנחנו מחלימים מהדבר הזה, איך מבריאים, איך לוקחים את מדינת ישראל למקום נכון וטוב יותר. ואני חושב שבעבר גם עשינו שגיאות במובן הזה. מבין מרחב החלופות שעמדו, הממשלה הנוכחית לא הייתה החלופה המועדפת בעיניי. תודה רבה. אני אגיד מילה לגבי מחר, אנחנו סיימנו את הנאומים של הערב, אני חושב שהתקבלה פה תמונה, לא שזה חידש הרבה למישהו, שיש לנו פה אתגר רציני עם הקואליציה הנוכחית, אפשר להגיד מי שאמר את הדברים יותר במתינות, פחות במתינות, התמונה המצטיירת היא מאיימת, יש לנו פה קואליציה שפוגעת פגיעה חמורה בכלכלה, עם פוטנציאל לנזק הרבה יותר גדול, פגיעה פוטנציאלית בביטחון, ולכן חשוב שנתכנס פה מחר ולדבר על מה בעצם. נניח שיהיה לנו פה הזדמנות, בין עם קואליציה רחבה כפי שגבי מציע, ובין עם ממשלת שינוי אלטרנטיבית, מה עושים? מה עושים כדי להחזיר את ישראל לתוואי של צמיחה כלכלית, ארוך טווח, איך מסירים את האיום של ממשלה ששוב תיקח אותנו להפיכה שלטונית, ומה עושים בכלכלה, ויש לזה כמובן תחום שאני לא מבין בו הרבה ביטחון, אבל ברור לגמרי שלכלכלה ולשסע החברתי יש השלכות חמורות על הביטחון. לסיום, יש כינוח בחוץ, אז מי שאכל יפה מגיע לו כינוח. תודה רבה לכם ולהתראות מחר.